שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה, שיהיה לכם, לכולנו כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר, אמן, איזו תקופה הזאת. לי קוראים שייקה, אנחנו במפגש הכנה והכוונה לבחינה במקרו-קלקלה. אנחנו נתחיל בהבהרה כללית של סוגי החומרים, איך לומדים, דרגת הקושי, כל מיני ספירות הרגעה וחידוד כאלו, ואתם כמובן תאירו את תשומת ליבי לגבי דברים שאני צריך להרחיב לגביהם, ולאחר מכן נתחיל לפתור כל מיני שאלות ממבחנים שאני ככה אספתי וריכזתי, שאלות שיש להם נקרא לזה ניחוח של בחינה, מן הסתם בבחינה יש כל מיני סוגים של שאלות, אבל כבר עברתי על הבחינה, כבר השארנו אותה, הכל מאוד מסודר, וחלק גדול מהשאלות שאותן בחרתי להיום הן שאלות מאוד רלוונטיות לבחינה. זהו, מעבר לזה כמובן, שאלות שלכם ודברים שיקפצו תוך כדי תנועה, אנחנו נדאג להבהיר בהתאם. הקובץ ללא פתרון כבר קיים באתר ברגע השידור, הקובץ עם פתרון יועלה לאתר בגמר השידור, אז ככה יהיה בסדר. יש לנו בערך שעתיים נטו קצת יותר של עבודה, אז בואו נתחיל לעבוד, ואנחנו נתחיל מהכוונה כללית לגבי הבחינה והנושאים שלה, כדי לעשות לנו קצת סדר בראש. אני יודע שרבים מאיתנו מתחילים ללמוד בנקודת הזמן שבה הם באוט בגלל מבחנים אחרים. אז נתחיל לרגע מאפס, לאט לאט, אני מעט את קצב הדיבור, ובואו נראה למה אני מתכוון. אז קודם כל, הקובץ שאני עובר עליו כעת, נמצא כבר באתר, בסמוך לגישה למרתון, רגע, אופה, הנה זה, ואני מתחיל קודם כל עם מבנה כללי, ותרגישו חופשיים לעצור אותי בכל שלב, כי אין הרבה נוכחים ונוכחות לייב, אז מתי שאתם רוצים תנו לי ברקס, זה לא יעשה בלגן. אז קודם כל, הבחינה כוללת 18 שאלות אמריקאיות, עם 4 אפשרויות תשובה לשאלה, לדעתי בסמסטר הקודם זה היה 5, אז אתם יודעים מה זה אומר ברמה ההסתברותית. משקל השאלות זה 5 ו-9, לא משנה, ויש להשיב כמובן על כל השאלות, אין בחירה. הבחינה נמשכת 2.5 שעות, ואתם ניגשים אליו עם חומר עזר שכולל דף שאתם כותבים, משני צידיו, שיכול לכלול כל חומר שהוא, דוגמאות, פתרונות, תבניות, נוסחאות, whatever, וכמובן, מחשבון מדעי או פיננסי, סבבה גם. מבחינת הרכב שאלות הבחינה, זה פחות או יותר, כן, יש דברים שהם קצת מעורבבים, אז אל תתפסו אותי מילה במילה, אבל בגדול, אוקיי? בנושא החשבונאות הלאומית, תכף נעשה כל מיני שאלות לדוגמה, שיר שיבהירו למה אני מתכוון ולאיזה כיוון של נוסחאות וכולי, יש שתי שאלות. חשבונאות לאומית היא שאלה, אני אומר בזהירות רבה, יחסית קלה. אני יודע שבתרגילים, בשיעורים, פתרנו שאלות קשות וקלות. אני אומר להתרשמותי מהבחינה, השאלות הן לא מורכבות, אנחנו נעשה את סדר הגודל שלהן במפגש הזה, ואתם תראו. לגבי תקציב הממשלה, עודף וגרעון, גם זה נושא סופר פשוט שאנחנו נתרגל היום, ובגסות רבה מדבר. על האם הממשלה מוציאה כסף או מכניסה כסף מבחינת מיסים ועלויות שונות, ואז בודקים מה הנטו. לזה יש, כמו לחשבונאות לאומית, תבניות מאוד מדויקות דרך אגב. חשבונאות לאומית יש לה תבניות בעמוד 19 במחברת, ותקציב הממשלה יש לו תבניות, נדמה לי בעמוד 29 במחברת, אבל תכף נראה ואני אגדיר לכם מפורשות. הכוונה היא ששני הנושאים האלה הם יחסית סגורים, אם אני שם את הנוסחאות מול העיניים ומתרגל קצת, לא הרבה, אני גולדן. עכשיו כמובן המשקל שלהם הוא לא מאוד גדול, אבל זו נקודה יפה להתחיל ממנה, מתוך הידיעה ש, וזה חלק מהעניין שגם דיברתי עליו במפגשי החזרה האחרונים, לא כל הנושאים מורכבים. אני יודע שוק משולב ובלגנים וניסוחים, צריך לדעת, לכן הקדשנו לזה את שני שיעורי החזרה האחרונים בכיתה, אבל יש לנו כתיף ניקוד מאוד נחמד בחלק גדול מהנושאים. עוד נושא שהוא עקרונית לא מורכב מדי וגם אותו נתרגל, הוא פונקציית צריכה פרטית. הכוונה בהקשר הזה לגודל C. וכמובן קשור לנטייה שולית לצרוך ודברים מן הסוג הזה, תכף נדבר על זה. וכמובן עוד נושא שדיברנו עליו לא מעט, כי הוא קשור גם לשיווי משקל ולכל מה שקשור לזה, הביקוש המצרפי AD. בעצם אפשר לבוא ולהגיד ששני הנושאים הראשונים הם פחות או יותר נושאים שעומדים בפני עצמם, בעוד שיתר הנושאים די קשורים אחד לשני
ולפחות ברמה מסוימת בנויים זה על זה. תכף נראה מה זה אומר לגבי האופן שבו אני ממליץ להתארגן עם החומרים לבחינה, בסדר? אז אמרת שי, חשבונאות לאומית, נוסחאות מרוכזות במחברת, תקציב ממשלה, יש לך תבנית אמרת, תכף תראה לנו איפה בדיוק, כן? פונקציה צריכה פרטית, נטייה שולית לצרוך וכן הלאה, גם דיברנו לא מעט, וביקוש מצרפי, שזה ההתחלה של הבסיס לשיווי משקל, AD, שוב שאלה אחת או שתיים, יכולות להיות זוזות, אבל בגדול זה הכיוון. נושא מאוד נחמד שטיפלנו בו המון, אל תתפסו אותי במילה, ולדעתי היה בשיעורים 5-6-7, משהו כזה, עסקנו בו המון. זה הנושא של שיווי משקל ופערים אינפלציונים ודיפלציונים כשאין שוק כסף. המקרה היותר פשוט. מקרה שבו בדקנו, הייתה לנו נוסחה מאוד פשוטה לשיווי משקל, נוסחה פשוטה למכפיל, נוסחה פשוטה לאינפלציוני דיפלציוני וכן הלאה. ויכולות להיות כמובן גם שאלות על כמות הכסף בפני עצמה. מה שנקרא MS, Money Supply וכולי וכולי. עשינו דברים כאלה במפגשים האחרונים. שוב, כשאני אומר שוק הכסף, בסיס הכסף וכמות הכסף, זה אומר ה-Money Supply, ה-MS וכולי, לא הדברים האחרים. מדיניות מוניטרית, למי שזוכר או זוכרת, זה קשור לבנק המרכזי. זה קשור לשינויים בבסיס הכסף, עירוי פנימי, עירוי חיצוני, יחס רזרבה. כל הדברים האלה שדיברנו עליהם ייכנסו פה. וכמובן, מדיניות פיסקלית שדיברנו עליה המון. מדיניות פיסקלית, למי שזוכר, זו אותה טבלה כתומה עם שלוש שורות שמתארות את סוגי ההתערבות הממשלתית. הוצאות ממשלה במימון אגח, הוצאות ממשלה במימון מיסים תקציב מאוזן, והפחתת מיסים. זה מדיניות פיסקלית ללא שוק הכסף, והמודל המשולב שנדון בשיעורים האחרונים, ולגביו ביצעתי או הקדשתי לו את רוב מפגשי החזרה האחרונים בקורס, זה סדר גודל של שלוש שאלות. עכשיו, למה חשוב לי להגדיר את זה? כי הרבה אמרו לי, תקשיב, שייקה, על פניו בסדר, אבל במודל המשולב קצת הלכנו לאיבוד למרות החזרה שלך, כי זה היה קצת עמוס וזה הרבה דברים ביחד והלב שלי איתכם. זה קשור לאופן שבו אני אמליץ להיערך לקראת הבחינה ותכף נדבר על זה, אבל כרגע רק רציתי לעשות סוג של חלוקת ניקוד, וכמובן שלוש שאלות זה הרבה וצריך לדעת, ולכן הקדשנו לזה לא מעט זמן ועומס במחברת בשיעורי החזרה, אבל זה לא כל המבחן. ולכן בעיקרון אני לא מתחיל מזה, תכף נדבר. עכשיו, כמובן שמספרי השאלות כאן יכולים לזוז טיפה, כלומר, אם בצריכה פרטית תהיה שאלה אחת ובביקוש מצרפי יש שתיים, תזוזה של שאלה אחת ממקום למקום. סליחה, יש גם נושאים שהם משולבים. אז יכול להיות ששאלה מסוימת היא פשוט קשורה לשני נושאים. אז הסיווג הזה, אל תראו אותו כתורה מסיני, כהתחייבות חוזית. אבל בגדול, המטרה שלי היא שתדעו מה סדר הגודל, ואני לא אראה כאן מישהו שמקדיש 80% מזמן ההכנה, סתם זורק, אני יודע שזה לא סביר, לתקציב הממשלה, ובסוף יש על זה שאלה אחת, והתחושה היא שהשקעתי המון זמן בנושאים פחות רלוונטיים. בכל מקרה, תכלס בינינו, ההרכב הזה, למרות שהשתדלתי לערוך אותו למענכם, אחרי סקירת המבחנים והמבחן שלנו, המבחן האמיתי וכן הלאה, זה משהו אמיתי, זה מה שנקרא זמן אמת, זה לא מאוד שונה ממה שאתם תראו, אם אתם תמפו או תסתכלו על הנושאים, במבחנים לדוגמה. וזה מאוד חשוב ומחבר אותנו לאופן ההכנה לבחינה, שאליו אני אתייחס עוד מעט. כלומר, נעשה כאן מאמץ מאוד גדול מהצד שלי, אני מאוד מקווה שהוא יהיה אפקטיבי, תוך כדי הסמסטר, ובמיוחד כעת לקראת שיעור החזרה ובשיעור החזרה, שתדעו לקראת מה אתם הולכים. וגם אם בבחינה תהיינה שתיים או שלוש שאלות קשות יותר, כי סלווי, עדיין תהיה מסה קריטית של שאלות שאתם תרגישו לגביהם ביטחון ויכולת, כי הן דומות למה שעשינו, הן מייצגות מבחינת המבחנים לדוגמה, תרגילים במחברת וכן הלאה, ובנוסף, רמת הקושי שלהן סבירה. זו המטרה.
בסוף כולנו שואפים ל-100, אבל אנחנו רוצים שלפחות המסה הקריטית של שאלות הבחינה תהיה מוכרת, שלא נחוש, וזה היה לחלקכם בסמסטר הקודם, שאנחנו עובדים מאוד קשה ובסוף אין תשואה להשקעה מה שנקרא, אז נעשה מאמץ מאוד גדול בהחדת תכנים, בבקרה, במעבר על המבחן וכן הלאה, וכולי תקווה שאחרי המבחן אתם תעדכנו אותי שהלך לכם מצוין. כמובן צריך לעבוד קשה, במיוחד בסד הזמנים הצר שיש לכם ללמוד, שאני מבין אותו גם. שי, מה שרשום בסילבוס, רשום כחלק מהחומר של הבחינה, זה מאזן תשלומים, שוק מתח, איפה זה נכנס בתוך זה לא החומר נכנס. שלמדנו? זה לא ירד? נכון, זה כבר שוק פתוח, נכון. ואז בעצם מה שנשאר מהנושא האחרון שמופיע בסילבוס זה השיווי משקל במשק פתוח וריבית משתנה. לא, אין משק פתוח. אז ריבית משתנה? כאילו ריבית כן למדנו. כן, ריבית קשורה למודל משולב מבחינתי. כלומר, אני מחלק את זה לאופן של הנושאים שבו אני קראתי לזה. אז בסדר? מאזן תשלומים ושוק מתח ירד, ירד מהחומר. נכון מאוד. סבור. אז זה בעצם אין כל שום הנושאים שמופיעים התייחסות, בסילבוס אין חוץ שום התייחסות מהשורה האחרונה. למשק פתוח וכולי, נכון. לכן מבחינתי, בגלל שלא תמיד יש חפיפה מלאה, אז אני הגדרתי פה את הנושאים במילים שאנחנו מורגלים אליהם, בסדר? אבל את צודקת. יופי. איך לומדים? עכשיו, כבר התחלתי לדבר על זה, אני כן רוצה להקדיש לזה כמה דקות ברשותכם. אוקיי? קודם כל, הכי חשוב, קיימת חפיפה רבה מאוד בין המבחנים לדוגמה מסימסטרים קודמים לבין הבחינה הנוכחית. זה לא חדש. שלומי עדכן בזה את הכיתה שלו, ואני לא עדכנתי בזה את הכיתה שלי, אבל עברנו לבחינה ביחד, שלומי ואנוכי, ווידאתי וסקרתי וראיתי את החפיפה וההתאמה בין מבחנים לדוגמה לבין הבחינה שלנו. עכשיו שוב, תמיד יכולות להיות כמה שאלות מורכבות. המטרה המרכזית היא שאני יודע לסרוק את הבחינה, והרבה מאוד שאלות יצלצלו לי דומה, משהו מייצג, וכמובן גם שאלה שהיא שאלה הפתעתית, שכוללת איזושהי וריאציה, היא לא תלושה מהמציאות, אלא דורשת בדרך כלל קצת יותר מחשבה, סוג של ההבדל בין סטודנטים טובים מאוד למצטיינים, זה יכול להיות. אבל לדעתי, שוב, אתם תגידו לי אחרי הבחינה, לא תהיה לכם תחושה, אם תלמדו חזק כמה שאפשר, של הפתעות מרובות מדי, שהנפח של היעדר החפיפה ברמה הניסוחית או האחרת, בין דברים שעשינו לבין המבחן, הוא מאוד גדול, זו המטרה. עכשיו, עוד טיפ קטן מבחינת למידה, מעבר לזה שהמבחנים הם סופר חשובים, ולכן גם דיברנו עליהם לא מעט במחברת, יש מלא שאלות ממבחנים במחברת, בשונה מסימסטרים קודמים, עם פתרון מלא, עוד המלצה היא לפתור מהסוף להתחלה. למה הכוונה? בגדול, כמובן שאני רוצה להתרגל כמה שיותר, ובסופו של יום זה כולה מבוא למקרו-כלכלה, אז זה לא שיש שינויים גדולים בין סימסטרים, אבל בגדול, ואני אומר לכם את זה גם כסטודנט וגם כמורה שחשוף לתכנים וכולי, אם אין לכם מספיק זמן לפתור את כל המבחנים, אז תעברו מהסוף להתחלה. מהמבחנים האחרונים אחורה לישנים. שוב, עדיף הכל, אבל you know. כדי שלא יהיה מצב שתלמדו רק מבחנים ישנים, ואם היה איזשהו שינוי נוסח קטן, למרות שהכל רלוונטי ושינויים לא גדולים, אז לא תתמקדו בהם. בסדר? מהסוף להתחלה, סדר עדיפויות, במיוחד אם אין לכם הרבה זמן ללמוד, ולדעתי אין לכם. כלומר, תלוי. נוי אמרה, מה פתאום שי, יש לנו מלא זמן ללמוד. אבל לא יודע, יש אנשים שיש להם קצת קושי, ואני מנסה לתעדף בעבורם. כמו שאמרתי, בסמסטר הנוכחי, אם אתם תעברו על המחברת, למרות שהיא חופרת, אתם תראו ים בשאלות ממבחנים. ממש אם תעברו עליה ותזכרו אחרי כל שאלון, אחרי כל שיעור, אתם תראו שאלה ממבחן, שאלה ממבחן, שאלה ממבחן. בדרך כלל גם עם פתרון סופר מפורט. יותר מזה, בשיעורים האחרונים הפכנו לדעתי את שני השיעורים האחרונים, אם אני לא טועה, לשיעורי חזרה נטו, ובמיוחד על הנושא המורכב יותר. ממש כתוב מאיזה מבחן זה, איזה שאלה זו, מה עשינו, מה הנושא וכן הלאה וכן הלאה. ולכן גם אם חלקכם פותחים את המחברת, רואים שהיא לא זוכר כמה, 150 עמודים, זה נראה כאילו נורא מלחיץ ולא בא לי להתחיל מזה, זה מרגיש שזה לא נגמר, אז בסדר. אז לכל הפחות תדפדפו במחברת, תדלו את אותן השאלות בסגנון מבחן,
שיש להן פתרון מלא, ותתחילו משם. למה? כי הרבה יותר נוח להתחיל משאלות מבחן שיש להן פתרון מלא, סופר מפורט, עם נוסחאות, עם הפניות, עם רציונל, מאשר להתחיל משאלה שיש לה פתרון מאוד תמציתי, או רק פתרון סופי, ואתה מרגיש שאתה תקוע וזה מוריד ביטחון. אז המחברת היא סופר חשובה, ונעשה מאמץ מאוד גדול מהצד שלי, להנגיש בתוכה שאלות ממבחנים, ששוב, אחרי בקרה למבחן עצמו, יש בהם ערך משמעותי לבחינה, אז לא לוותר על זה, בסדר? לא בא לכם לקרוא את כל החפירות, אין בעיה, לפחות תלכו לשאלות עם הפתרונות המלאים. וזה קשור לא רק, אבל גם לשני השיעורים האחרונים. עכשיו, לאורך הסמסטר, או לפחות במחצית השנייה שלו, היו באתר הקורס ארבע בחינות לדוגמה מהסמסטרים האחרונים, שמתוכם אני ביצעתי כל מיני דליית ערכים, וזה בסדר. אני דאגתי, מי שיעיין באתר כעת, במועד הלייב או ההקלטה, להעלות עוד לינק למבחנים נוספים, תפסי אפס, שבהם התשובה הסופית היא א', מלא מבחנים, בעצם האחדה. גם כל המבחנים של שלומי באתר של שלומי, עכשיו הם גם אצלנו והכל בסדר. אז שתדעו את זה. ו... אחרון אחרון חביב מבחינת הדרכה לבחינה, בגלל שמשקל החשבונאות הלאומית, אני לא אומר שהיא מסובכת, זה כבר אני מתקן את עצמי, משקל החשבונאות הלאומית נמוך יחסית, מה זה משקל נמוך שי? זה, שי זה לא נמוך, זה מעל 10 נקודות, תכף תראו שזה פשוט, אני הייתי ממליץ במיוחד למי שמרגיש שהכל סיוט, ומסובך ואני לא זוכר איפה מתחילים, כדאי להתחיל מהנושאים שקשורים יותר אחד לשני ומהווים את המסה הקריטית. מה זאת אומרת? תתחילו מצריכה פרטית, תעברו לביקוש מצרפי, תעברו לשיווי משקל עם כל מה שקשור אליו, כמובן אתם תראו את זה בסדר של המחברת וכן הלאה, תעברו לשוק הכסף והמודל המשולב, ורק אז תחזרו אחורה לנושאים הראשונים. שוב, לא חובה, אתם יכולים גם ללמוד לפי הסדר, אין לזה שום בעיה, גייס. אבל אני חושב שאם אנחנו מרגישים הרבה בלגן בראש, מאוד ירגיע אותנו לדעת שחלק גדול מהנושאים המרכזיים, שרוב שאלות הבחינה נשענות עליהם, מאחורינו. כלומר, מבחינתי אני ב-60-70 אחוז הספק, אפילו בלי המודל המשולב עדיין, אני ב-60-70 אחוז הספק. אוקיי, יופי. עכשיו אני יכול, א', להתעמק במודל המשולב, אני קצת יותר רגוע, כי אולי קצת מורכב לי, אבל אני כבר במקום טוב. ושנית, החשבונאות הלאומית ותקציב הממשלה, במיוחד אחרי שתתחילו לפתור תרגילים ממבחנים, זה נושא שהוא כמעט בלתי תלוי, אפשר לפתור אותו גם בצורה אוטונומית, וגם זה מאוד מאוד פשוט, אז להשאיר נושאים פשוטים לסוף התהליך ההתכוננותי, זו דעתי בתור סטודנט, זה יותר נעים. אני בתור סטודנט, תמיד כשיש לי תחי מורכב לסוף, ואין לי מספיק זמן ללמוד אותו, אני נלחץ וכאלה, אז עניין של טעם, זו המלצה. זהו, אז בעצם יש לנו את המבנה, יש לנו את הדגשים העיקריים לגבי התכנים עצמם, ומה שאנחנו רוצים לעשות היום, בוא נראה גם אם הערתם את תשומת ליבי, אני לא עוצר ושואל אם יש שאלות, בסדר שיר? את יכולה לתת לי ברקסים מתי שאת רוצה. סגור, סגור, אני עוקבת. אז מה שעושים היום, לא, כי כשיש מעט סטודנטים שאתה שואל שאלות, שאלות, זה סתם השיעור נתקע. אז מה עושים היום? אז אמרנו, במפגשים הקודמים וגם במחברת הקורס, יש התייחסות מאוד רחבה דרך שאלות מבחנים, לא סתם שאלות, לשיווי משקל במודל המשולב. היום אני רוצה לחזור דווקא לנושאים המוקדמים יותר, לחבר לנו קצת מהדברים אחורה, אני בעצם אתחיל מהדברים הבסיסיים של חשבונאות לאומית וכולי, ואנחנו נגיע פחות או יותר עד נושא 5 סדר גודל, יכול להיות שאולי נוסיף עוד כמה שאלות, אבל בגדול, כי הנושאים האחרונים, זו בעצם הטענה או הרציונל שלי, למרות שהם גם חשובים, מה שקורה זה שהם נדונו במפגשים האחרונים ומאוד בהרחבה. אתם מבינים? כלומר, תיאורטית, רק חשוב לי שתבינו את הרציונל. תיאורטית אתם יכולים להגיד, שי, למה? למה לא נפתור מבחן שלם לדוגמה? התשובה היא פשוטה. לעולם מבחן אחד לדוגמה לא ייתן לכם
את כל הסוגיות בחומר. לכן אני מעדיף לקחת את המפגש הזה ולמצות את רוב הסוגיות בחמשת הנושאים הראשונים שהם ישנים ותרגלנו אותם יחסית מזמן ואין להם תרגול אינטנסיבי ברמת מבחן מספק, ואת יתר הנושאים אתם תראו שאם תעברו על המחברת ועל ההקלטות במיוחד האחרונות, תחנו בהם הרבה מאוד זוויות של הנושאים האלה. ככה במסגרת הזמן המוגבל העומד לרשותנו נוכל לייצר דרך הרצאות החזרה האחרונות באתר ודרך ההרצאה המוקלטת הזו מעטפת שלמה לכיסוי רחב של הנושאים ולא רק לצאת ידי חובה להגיד הנה פתרתי אתכם מבחן ובסוף זה לא מספיק מראה את כל הזוויות וההסתעפויות. כלומר שתדעו הקדשתי הרבה מאוד מחשבה לתהליך הזה שבו אני הבניתי את מערך השיעור למי שתוהה. זהו. אז אני בעצם מתחיל. אגב, על כל נושא שאני פתרתי פה, אתם תראו בקובץ, אני לא רק ציינתי מאיזה מבחן זה לקוח וכן הלאה, אני גם ציינתי בסוגריים את סוג השאלה. לאיזה נושא זה קשור, לאיזה תת נושא, וזה יעזור לכם לפעמים לזהות את הנוסחאות ואת הרכיבים הרלוונטיים. אז בואו נתחיל לאט ובעדינות, לשאלה שבהרבה מקרים היא שאלת מתנה, אני קורא לזה, במבחן, שאלה על חשבונאות לאומית, שאלה כמותית, והנה השאלה הראשונה שלנו. נלך לפה, נזיז את זה, ונאמר. לפניכם נתוני החשבונאות הלאומית של משק סגור, רגע אני מזיז את זה לפה, יופי, לשנת 2010, C, פונקציית הביקוש לצריכה פרטית, SB, חיסכון עסקי, הוצאות ממשלה, מיסים, הכנסה פנויה, בסדר? לפי הסדר. ומכאן שבע יש לי כל מיני זוויות ווריאציות לערכים שונים. השאלה הראשונה שאני שואל את עצמי, שי, איך אני יודע למה זה קשור? וב' איך אני יודע לאן לגשת בהקשר הזה? ואז אני אומר דבר יחסית פשוט, פתרון. זיהוי נושא החשבונאות הלאומית הוא מאוד פשוט. למה הוא מאוד פשוט? בדרך כלל השאלות ממש יתחילו במינוח, לפניכם נתוני החשבונאות הלאומית של משק. במילים אחרות אין לי מה להתלבט יותר מדי, החיים שלי הם מאוד יפים בהקשר הזה. עכשיו זה נכון שתיאורטית אפשר לקשר את המסיכים האלה גם לנושאים אחרים, אבל זה היה לצרה בשעתה והם הקלו עליי ונתנו לי את הכיוון בשאלת חשבונאות לאומית, שהיא בגדול שאלת מתנה, דיינו. אז איזה כיף, אז אמרו לי שזה חשבונאות לאומית, ומה הלאה? או. אז קודם כל הדבר החשוב ביותר שאני רוצה לעשות במפגש הזה, זה להפנות אתכם לחומרי עזר. שימו לב. ברגע שאני מזהה שאלה כזו, אני ניגשת לעמוד 19 במחברת הקורס, שבו מופיעות ההגדרות והמשוואות הרלוונטיות עבור החשבונאות הלאומית. במילים אחרות, רוב הדיון בנושא חשבונאות לאומית וכפי שאמרתי, משחק עם נוסחאות, ואני רק צריך להתרגל ולראות איך הגיוני להציב וכן הלאה. עכשיו, אני לא רוצה להתחיל לדפדף איתכם בנוסחאות וכאלה, אתם עוד תעשו את זה ותחזרו על זה ותראו איך זה מתחבר לכם, עשיתי הקבלה מאוד יפה למחברת, אבל בגדול, אתה אומר, אוקיי, שי, יש לי כל מיני נוסחאות, גם אם אתה מציג לי אותן וגם אם לא, איך אני יודעת ממה להתחיל? ואז אני אומר, אפשר לעבור בכל מסיח מסיח, אחד אחד, ולבחור במסיח שהכי קל לי לנתח או לבצע. בהרבה מקרים, גם אם לא תמיד, נדמה לי שאמרתי את זה גם בשיעורים מתישהו, לזהות את התוצר, את ה-Y שלי, זה בהרבה מקרים הכי נוח. לא תמיד, אבל לפעמים. במקרים רבים, מדובר בתוצר, תוצר לאומי נקי, שהוא מסומן באות Y.
שי, אבל למה אתה לא רוצה להתחיל מ-I, מהשקעות וכן הלאה? אפשר. יש גם הגדרות להשקעות וכן הלאה, ואפשר בהחלט להתחיל מנוסחאות אחרות ולהתחיל להציב. תבינו שאין כאן איזושהי אמת אחת מוחלטת. כל אחד יכול להציב אחרת, לחלץ אחרת וכן הלאה. אני מאוד אוהב אם יש לי יכולת כזו להתחיל מ-Y, במיוחד אם הוא חלק מהאפשרויות במענה, כי Y מאוד מתקשר לי למשוואה כללית שאני גם צריך לדעת אותה בהיבטים אחרים, ואז אני אומר את הדבר הבא. יש את הנוסחה של YD, שיש לנו ממש את כל הנתונים, רק חסר לנו את Y. יפה. ואז אנחנו אומרים Y D, זאת אומרת בגדול, שווה ל-Y מינוס TN מינוס SB. אוקיי, למה זה עוזר לי? מה זה בכלל, שי? הכנסה פנויה מבחינת היגיון זה סך התוצר פחות מה שלוקחים לי. מה לוקחים לי? לוקחים לי את המיסים נטו, ולוקחים את החיסכון העסקי, שזה בגסות רבה כסף שהפירמות משאירות אצלן. אז מה שנשאר אצלי בכיס כמשק בית, זה כל ההכנסה המשקית, פחות המיסים שלקחו לי, פחות רווחים שהפירמות לא חילקו. כן, אני יודע, בסוף זה רק נוסחה להצבה, אבל כשאני לומד נושא באופן התחלתי, אני מאוד אוהב לדבר לעצמי ולהסביר את ההיגיון. אם יש לי את סך ההכנסה, מה מורידים ממנה כדי להגיע לפנויה? מיסים ורווח שלא חולק. אוקיי, ישנה הגדרה שההכנסה הפנויה שכוללת התייחסות להיבטים של מיסים, נרשום את זה, TN, כי רובנו אולי לא זוכרים בדיוק, וחיסכון עסקי, רווחים שלא מחולקים מצד הפירמות, SB, savings של הביזנס. טוב, once עשיתי את זה, אני יכול אולי לנסות להציב כמו שאת אומרת. ואת אומרת right arrow, ואתם כמובן תעשו את זה הרבה יותר מהר בבחינה בעזרת השם, אבל אני אומר YD נתון 9,000 שווה, תוצר אני לא יודע, TN מיסים נטו אני כן יודע, חיסכון עסקי אני כן יודע, פשוט הצבתי מהנתונים למעלה, הנה YD, הנה TN, הכל טוב, הכל יפה, וכמובן שאני מגיע למסקנה לפיה Y שווה בעברת אגפים, זה מינוס 3 הופך לפלוס 3, Y שווה 12,000. לכן התשובה הנכונה היא ג', כי אין לנו מצב של כמה תשובות נכונות. בכל זאת, בהרבה מקרים אתה אומר, שי, סבבה, אז פה אתה יכול לחשב את Y, אבל מה לגבי ערכים אחרים? מה האפשרויות שלך? איך אתה מתייחס לנתונים נוספים רלוונטיים? ואז אני אומר דבר מאוד נחמד. בעיקרון, אין שום בעיה לבוא ולנסות לבצע חישוב רלוונטי של הערכים האחרים רק בשביל הספורט, כדי לתרגל נוסחאות אחרות. אז למשל, נניח שלא הצלחתי למצוא את Y או נתקעתי, ואני רוצה לפעול על דרך האלימינציה כדי להבין איך אני מוצא את I ודברים כאלה. אז לפי ההגדרה, I שלי יש יש לו נוסחה של SG שהיא שווה TN מצוין, פחות G. מצוין. למרות שברגע שזיהיתי טענה נכונה בוודאות, אני יכול לחייך, סמיילי, ולהמשיך הלאה, לצרכי למידה ומומלץ גם לכם לעשות את זה כשאתם משתפשפים בחומר, זה נותן יותר ביטחון, לנסות לאשר או להפריך מסיחים אחרים. אז את אומרת לי, שייקה, גם לגבי I, גם לגבי ההשקעה, יש לנו נוסחה שקשורה למושג שנקרא דוח היווי הון, או משוואת היווי הון, או נוסחת היווי הון, או whatever. והנוסחה, סליחה, קצת מקטין, מקווה שזה יהיה קרי, אומרת את הדבר הבא. רגע, נגדיל טיפה. ובהתאם, נעבור לדיון.
בגודל של ההשקעה וננסה לאושש או להפריך את מסיח א', יופי. ואז אתם אומרים לי, אוקיי, שייקוני, let's do it, נצליח. את אומרת לי, זה יצא, אני עשיתי את החישוב של SG, זה יצא לי מינוס 1200. ואז את אומרת לי כך, אחת מהמשוואות המרכזיות בחילוץ ערכי השקעה נקראת משוואת היווי הון, כמו שאת אומרת, לפיה, רק רוצה לרשום את זה קצת מפורט, מקווה שאת לא כועסת עליי, זה המשוואה של כאילו חיסכון ממשלתי, מה זה היווי הון? חיסכון שווה השקעה, זה גם נקרא היווי הון אצלנו ב... ב... נקרא לזה בעמוד 19. אז I שווה ל-SP פלוס SB פלוס SG. בסדר? אז את יכולה גם לקרוא לזה חיסכון שווה השקעה או whatever. בסדר? לפיה ההשקעות שוות לסיכום ערכי החיסכון הפרטי, החיסכון העסקי והחיסכון הממשלתי. בסדר? עכשיו אני משער שמה שאת אמרת קשור לרכיבים הפנימיים פה, ואז אנחנו נתחיל לעבוד. אני אעשה את זה קצת יותר לאט ממה שאת עושה, את עושה את זה מושלם ויותר טוב למבחן, אבל אני ככה מנסה לפרק את ההסבר, ואני אומר, כאשר, בואו נזכר, ה-SP בפני עצמו, שזה רכיב החיסכון הראשון, הפרטי, מוגדר, אופה, לך לפה, בתור ההכנסה הפנויה, שלמרבה השמחה יש לי אותה, הופ, אצליח לרשום את זה מתישהו בחיים האלה, הנה, YD מינוס C, אני אעשה כאן right arrow, YD נתון לי בשאלה, הוא ממש הופיע לי פה למעלה, 9,000, פחות C, C נתון לי, כן, 6,500, מעולה, זה אומר שהרכיב הראשון של החיסכון הפרטי, הוא 2,500, יופי, החיסכון העסקי, SB, נתון בשאלה, ולדעתי הוא היה 500. זה פה, SB, 500. מעולה! ועכשיו נכנס, או נכנסת המשוואה החשובה שלך, רגע, וואו, תראו איזה דבר מדהים היא עשתה. זהו, אז אני, כאילו אני עשיתי כבר כזה דף נוסחאות, אם אתה רוצה אתה יכול לפרסם אותו בכיף, אין לי בעיה. אבל לי יש שנייה שאלה שהיא כאילו, שהיא טיפה אחרת, אבל אין בעיה, אני רק שנייה לפתור את זה, התרגיל. חצי שנייה, החיסכון הממשלתי, לפי ההגדרה, הופה, הוא SG שווה ל-TN מינוס G. יופי. מה זה TN מינוס G? בואו נראה, המיסים נטו כאן היו 2,500 ו-G היה 3,700 לדעתי, כלומר מינוס 1,200. עכשיו פירקתי את זה, כשאתם פותרים תרגיל בכתב יד, אתם בדרך כלל תציבו את זה ישר פה, אני רק הזכרתי בצורה נינוחה, ואז אני אומר, אם נסכום לטובת משוואת ההשקעה, נקבל כאחת, ונעשה פה right arrow, 2,500 פלוס 500 ומינוס 1,200, לדעתי I שווה ל-1,800, שזה לא מה שאמרו. כן, אני איתך. אין לי את הנוסחה הזאת של ה-I. כאילו, היא לא מופיעה אצלי. זה מה שרציתי לשאול. בואי נראה. איך אני מוצאת את ה-I? כי אצלי, כאילו, אתה יכול להסתכל גם, זה כל הנוסחאות כאילו שאצלי יש במחברת. אולי אני פספסתי במחברת שלך. אבל אני לא מצאתי את הנוסחה הזאת של ה-I. כאילו, אין אצלי בעיה, לפחות היא נראה לא לך. מופיעה. זה עמוד 19 במחברת. בסדר? למטה כתוב עיווי און, חישוב סך ההשקעות, I שווה SP, SB ו-SG.
סגור, שנייה יכול להיות נסתכל. שזה היה עדכון במחברת, שריכזתי אותו אחר כך או משהו, אבל תבדקי ותגידי לי אם עדיין יש בעיה. סגור, אני אסתכל עכשיו. אוקיי, עמוד 19, כתבתי שזה בעמוד 19 דרך אגב, כן. אולי אדגיש את זה. כן. אנחנו נוכל לפתור שנייה תרגיל, כאילו תרגיל פשוט של באמת אני אראה מה האסטרטגיה שאתה ממליץ לעשות במבחן. כי במבחן הרי אנחנו לא יכולים לעשות את התרגיל שעה, הלוואי והיה, בעצם לא, אני חוזרת בי, אני לא רוצה שעה לכל תרגיל במבחן, אבל כאילו איך אתה ממליץ שנייה לעשות אולי איזשהו תרגיל ולפתור אותו כזה ממש מהר כדי שאנחנו נדע איך לגשת לתרגילים במבחן, כי זה, לי אישית זה לוקח כאילו מלא זמן התרגילים. כן, אני יודע. תראי, לכן התחלתי מהחלק הראשון. החלק הראשון אומר, אם יש לי במסיכים את Y, אז ההמלצה שלי, לא תמיד היא תעבוד לך דרך אגב, זה ללכת על אחת מהמשוואות של Y. בהרבה מקרים המשוואות של Y הן גם יותר קצרות, או אני כבר שוחה בהן כי הן מקושרות לנושאים האחרים, אז אני פחות או יותר שולט בהן. C, I, G, כל הדברים האלה רצים לי מאוד מהר. יחד עם זאת, בהרבה מקרים, אני בא לחשב את Y, אני הולך על האסטרטגיה המרכזית שלי, ואני מגלה שגודל Y שנתנו לי הוא לא נכון. במקרה כזה, אם Y לא פתר לי את הבעיה, שזו האסטרטגיה שבה אני הולך, אין לי ברירה אלא לנסות ללכת למקומות אחרים. כלומר, אין באמת one size fits all. יש מקרה שבו את מתפללת ש-Y יפתור לך את הבעיה, או לחילופין, שאחד מההיגדים האחרים יכלול פחות או יותר התייחסות לאחרים. כלומר, במקרה שלנו, את Y יכולתי לחשב מאוד מהר, וגם אם את I לקח לי קצת יותר זמן לחשב, בסופו של יום הוא כולל בתוכו, כפי שתראי עוד מעט, את SP ואת SG. So, זה התהליך שאני רואה. בסדר? אז טענה א' הייתה שגויה, טענה ג' הייתה נכונה, וכפי שאמרת, למזלנו, וזה בדרך כלל השאיפה שלא יהיה תרגיל מדי מטורף, בנוסף הראינו דרך הדיון בטענה א', שערכי SP ו-SG הם, לא, כמה זה היה? 2500. ומינוס 1200 בהתאמה, ולכן גם טענות, זה היה ב' וד' שגויות לדעתי, נכון? בוא נראה. כן. אז באמת, בהמשך לשאלתך, בתמצית אני אומר, אם, ושוב זה לא מחייב, כי כל אחד גם אוהב לחלץ אחרת, אבל בכל זאת, אם יש בנדרשי השאלה, או במסיכי האפשרויות התשובה, ערך של Y, במקרים רבים נוח להתחיל מהחילוצים הקשורים אליו. במידה ולא, או לחילופין, ערך Y שחולץ איננו מתאים לאפשרויות התשובה ואז צריך לבחור במשהו אחר, אין ברירה, אין לי הכוונה ספציפית, צריך ללכת על כל אחד מהרכיבים ולנסות לפעול לפיו. לא תמיד יהיה נכון ללכת על ההשקעה, לפעמים אתה תגיד לי שי, למה שאני לא אבדוק ישר את SP? אולי SP שהוא מאוד קל, נכון ומיידי. אין לי בעיה, אבל אם לא, מבינה את הכוונה שלי? כן. לכן אין כאן איזשהו עניין שאני אומר לך, תמיד תבדקי בסדר הזה. אני מאוד אוהב להתחיל מ-Y, גם בגלל שהוא נפוץ, אבל גם בגלל שהוא מאוד קשור לנושאים אחרים. בכל זאת, כדי כן לפתור בצורה מהירה, כי אני כן באמת חושב שזה נכון לצד ההסבר, יש לנו כאן עוד שאלה, והיא שאלה ממבחן תשעת, מועד א', שאלה אחת, ובואו נראה איך אני יכול... אז כאילו לפי הדף נוסחאות שלי, אז אתה בעצם, כאילו אם מסתכלים, אני לא יודעת אם יראו את זה בהקלטה, אבל כאילו בעצם קודם מסתכלים על כל הנוסחאות שהן בעצם קשורות ל-Y ו-YD,
ואז אם אני לא מצליחה, אז אני הולכת להיות יותר ספציפיים, כאילו. כן, בדרך כלל כן. עכשיו, בדרך כלל, זה אלא אם גם מה כן היה שאני לך באמת אמצא מזל, ויש לך ראשון. YD ו-C והכל, ובדיוק ה-SP יוצא לך בול. לא יודע, ואז תגידי, וואי, חבל שלא התחלתי מ-SP. אבל בסדר, צריך איכשהו לעבוד. בואי נראה כאן. נתוני החשבונאות הלאומית לשנת 2010, גם אני יודע אותם, והפעם הנדרשים ביקשו שני דברים, לצערנו, כן? גם את את סך התוצר וגם את ההשקעה. אז אני לא אגיד שזה חשבונאות לאומית כי זה די ברור עכשיו, ואז אני אתחיל עם הבייסיקס שלי. והבייסיקס שלי בהקשר הזה אומר, אוקיי, רגע, האם אני יכול להגיע כאן בצורה נעימה ובצורה טובה לעולם של התוצר? מה הדרך שלי לעשות את זה? מה הדרך שלי לגלות את זה? ואולי מה הדרך לבוא ולחלץ ערכים אחרים? עכשיו, תשימי לב כאן, לכאורה, את לגמרי יכולה לבוא ולהגיד, שייקוני, תקשיב, אני יכולה פה, יש לי את הנתונים של C, של SP, של T, אני יכולה לנסות להתחיל איתם. אבל אני אומר, לא. אם רוצים הרבה מאוד דברים, הדבר המרכזי שאני אוהב, שוב, לא חייבים, זה להתחיל ממשוואת התוצר המלאה. כי אם רוצים גם את I וגם וגם, אני אוהב להתחיל מ-Y שווה C פלוס I פלוס G. כי אין כאן מקרה פרטי כמו במקרה הקודם של YD, שוב, לדעתי. ואז אני אומר, במקרה הכללי, אני אוהב, לא חובה, להתחיל מהמשוואה הכללית של Y, ושוב, זה נכון גם לצרכים לימודיים, כי המשוואה הכללית של Y תשרת אותנו גם בהרבה נושאים המשכיים, ולכן לדעת אותה פרפקט, זה בעל משמעות גם לשיווי משקל וכן הלאה, ואז אני אומר, איזה Y שי? משוואת Y שגורסת, אני רק במשק סגור, C פלוס I פלוס G, יופי. עכשיו אני מתחיל לפרק את הדבר הזה, אגב, כשאני מפרק את זה בעת, זה תמיד יותר מהיר מלפרק את זה בהקלדה, נכון? כי אתה פשוט רושם מעל את המספרים וכן הלאה. אני מפרק לכם מסודר בהקלדה, זה לוקח קצת יותר זמן. אז אני מתחיל קודם כל לעשות פה right arrow, ולהציב את מה שאני יודע. אני יודע ש-C שלי הוא 1500, אני לא יודע את I לצערי, ועל פניו אני גם לא ממש יודע את G. טוב, יותר מדי נעלמים. מה אני יכול לעשות? יש לנו את המשוואה של YD, אבל אני לא יודעת כמה היא עוזרת לנו. ואז אני מתחיל לאט לאט. למרות שאת יכולה אולי לנסות ללכת דרך YD, אני לא שולל שום דרך פתרון, אני אומר לא, למה לי להתחיל עכשיו מ-YD? אני רוצה להתחיל מ-I ומ-G, אני רואה שהערכים האלה בכל מקרה נדרשים, אני בכל מקרה אצטרך לתחון אותם. אז אם אני רואה שאני חייב פה ערכים ספציפיים, אני אלך על המשוואות האלה. אני רק אוסיף כי לדעתי היה פה נתון שאני החסרתי בהעתקה. זהו, אין פה את ג'י, כאילו ג'י לא קיים. ידוע שכל הרווחים מחולקים, זהו, זה הנתון שאני החסרתי. ואז אני מתחיל לעבוד. ואז מה זה אומר בעצם בתכלס שכל הרווחים מחולקים? אז קודם כל בואי נתחיל מג'י. ג'י לדעתי יחסית נחמד. איפה הוא מופיע? באיזו הגדרה? אני יודע שההגדרה של SG, שזה נתון לי, היא בעצם T או TN, אם אין נתונים סותרים, ה-T הוא TN, זה המיסים וכולי, פחות ה-G. זה משוואה בהקשר הזה. אז דקה אחת, משוואה אחת, אעשה את זה בצורה הדרגתית, זו נניח משוואה 2 של סדר, ופה אני טוען, שי, למה עשית את זה? עשיתי את זה כי בגלל שאני רוצה את I ו-G, אם יהיה לי את G וכולי, אני אוכל להתחיל לעבוד, אז מבחינתנו יש לי נתונים רלוונטיים ל-G, לפי החיסכון הממשלתי, והלכתי על זה, ואז אני אומר, SG הוא מינוס 100. זה נתון. זה שווה למיסים שהם 300, כי מיסים שווה מיסים נטו, אם לא. תמיד, תמיד T בסדר? שהוא נתון בשאלה יהיה TN. כן, אם לא נאמר אחרת. כלומר, אם ייתנו לך T ובמקביל נתון על תשלומי העברה או דברים שמקזזים את זה, אז צריך להוריד, אבל אם לא, T זה TN. כלומר, אין סיבה להניח שיש ב-T עוד נתונים שלא קיימים.
עכשיו, לגבי המשמעות של מה שאני אומר עכשיו בהרחבה, אנחנו נוכל לראות את זה כשנדבר תכף על תקציב הממשלה, אבל מינוס 100 שווה ל-300, זה ה-TN או ה-T אם אין נתונים סותרים, בדרך כלל אין נתונים סותרים בשאלות כאלה, פחות ה-G, וה-G לא ידוע, יופי, די מהר אני מגלה ש-G שווה ל-400. אגב, זה גם הגיוני. אם יש חיסכון שלילי, סימן שאני מוציא 100 יותר ממה שאני גובה כמס. אבל זה כבר היגיון שחלק יתחברו אליו וחלק לא. עכשיו, אני רוצה עכשיו לדבר על משוואה 3, שמדברת על ההשקעות. כי ב-G טיפלתי, אם יהיה לי גם את I, יהיה לי מעולה. כי יהיה לי גם את ה-I שהוא חלק מהמענה פה, וכמובן שהתוצאה תהיה גם Y, שהוא החיבור של הערכים. אז אני אלך למשוואה 3 לגבי ההשקעות, היווי הון וכן הלאה, I שווה ל-SP, SB, SG, שזה אומר בלטינית I שווה ולאט. קודם כל אני רוצה לדעת מה החיסכון הפרטי. למרבה המזל, נתון לי. 200. בשלב הבא אני רוצה לדעת מה החיסכון העסקי, ואומנם השמטתי את זה מהנתונים, אבל עכשיו הוספתי כל הרווחים, אני ארשום את זה גם במלל, כל הרווחים מחולקים זה חיסכון עסקי 0. למה? כי חיסכון עסקי זה רווחים שלא חולקו. אז אם כל הרווחים מחולקים, חיסכון עסקי 0. ואחרון אחרון חביב, אני רוצה להוסיף לזה את SG, שזה בעצם מינוס 100, אז אני ארשום ככה, איזה יופי, ו-all in all, די ברור לי עכשיו מהו ערכו של I. לא הבנתי איך מצאת את SB, אתה יכול לחזור על זה שנייה? בטח. על פי ההגדרה, SB, חיסכון עסקי, זה רווחים שלא חולקו, זו ההגדרה שלו. אם יש לי נתון שאומר שכל הרווחים מחולקים, סימן שהגודל הזה שנקרא רווחים שלא חולקו SB הוא 0. בסדר? ואז הצלחתי להגיע ל-I, ומפה אני יכול להגיע למשוואה, להציב מחדש במשוואה אחת, יותר מהר, יותר לאט, כאן זה יותר איטי כי אני מקליד לכם מסודר, אבל אתם במבחן מגיעים למצב הזה, ישר אומרים, 1,500 ועוד 400 ועוד 100, בום, 2,000, סיימתי. בואו נרשום, נחזור ונציב את ערכי משוואות 2 ו-3 במשוואה אחת ונקבל. יש לנו 1,500 פלוס 400 פלוס 100, 2,000. ולכן התשובה הנכונה היא כמובן א'. זה התהליך שעשיתי. נעשה עוד שאלה אחת קצרה. וואי, שי, בחיים לא הייתי מצליחה לפתור את זה. פשוט תראי כאילו, מה... כי ה-SB הוא כאילו חיסכון עסקי, אני לא מצליחה להבין כאילו איך, מה זה קשור כאילו. חיסכון עסקי זה בעצם פשוט ההגדרה של SB, savings של הביזנס. מה הסקטור העסקי חוסך מבחינתו? את כל הרווחים שלו שהוא לא מחלק החוצה. הרי תחשבי שנייה בהיגיון על חברה שמרוויחה הרבה כסף, ומחלקת את הכל כדיבידנדים. כל הרווח מחלקת לבעלים. אז היא בעצם לא חוסכת כלום. חברה שמחלקת את כל הרווחים שלה, לא חוסכת כלום, חיסכון עסקי אפס. זאת לעומת חברה שלא מחלקת חלק מהרווחים שלה, היא מרוויחה ולא מחלקת, אלא משאירה אצלה, זה במילים אחרות אומר שהיא חוסכת. ולכן ההגדרה של SB, רווחים שלא חולקו, ועם כל הרווחים מחולקים, SB בהכרח 0. בסדר?
סגור. יש עוד הגדרות כאלה שקשורות לכל ה-S-ים למיניהם? למשל, כאילו חיסכון אישי, כאילו... יש, ציינתי את זה. אז תן לנו קצת טיפים, שי. כאן למשל, את רואה? כתבתי SB, חיסכון עסקי, זה רווחים בלתי מחולקים. לגבי ההכנסה הפנויה או החיסכון, יש לנו כאן את המשוואה שמגדירה את הקשר ביניהם, ואז אני יכול לעשות עוד וריאציה עם העברת אגפים, כי אם YD שווה ל-C פלוס SP, אני יכול לעשות פה וריאציה שתגיד, SP שווה YD שי, מינוס. על איזה קובץ אתה מסתכל? נראה לי איך לא מסתכלים על אותו קובץ. זה מחברת הקורס עמוד 19. אז אני רואה את המבחן. כאילו, אני רואה את המבחן לדוגמה, אני אוקיי. רואה את מחברת הקורס. דקה, אז הנה, בגלל סליחה. זה אני לא מבינה על מה אתה מדבר. זה חיסכון עסקי, כן, אין בעיה, תודה. זה חיסכון עסקי, רווחים בלתי מחולקים למשל, זה ההגדרה. אז אם אין רווחים בלתי מחולקים, כי כל הרווחים מחולקים זה אפס, בסדר? ופה יש את הגדרות המשנה. אז יש לנו למשל את ההגדרה של הכנסה פנויה, שאפשר להתחיל להעביר אגפים ולהגיד SP שווה ל-YD מינוס C וכן הלאה, אבל לא רציתי לעשות 1,000 העברות אגפים, 1,000 נוסחאות סתם. יש לנו את ההגדרה הזאת, את יכולה להשתמש בה חיסכון ממשלתי, יש את ההגדרה הזו, את יכולה להשתמש בה חיסכון עסקי, ההגדרה היחידה היא רווחים בלתי מחולקים, אז אין לי משהו פוזיטיבי להגיד לך פה, זה הכיוון. אוקיי, תודה. יש אפשרות גם לחזור על הצריכה הפרטית, פשוט החשבונאות נראה לי בוא יחסית נראה, שעברנו על זה. הצריכה הפרטית, מה את רוצה לחזור על הצריכה הפרטית? להגיע לנושא של צריכה פרטית, כן, נגיע אליך. כן, אין בעיה. אנחנו נמשיך ונעבור הלאה לחשבונאות לאומית, שאלה קצרה אחרונה. בואו נראה איפה זה היה, כן, בבקשה. שאלה אחת, תשפג מועד א', אני לא אפתור עם כל הווריאציות כדי לקצץ דברים ולהספיק באמת לנושאים האחרים, אבל אני כן אפתור גם את השאלה הזו יחסית מהר ונחמד, ונקווה שנרגיש טוב איתה. ואני אומר כך, יש לנו כאן בשאלות הרבה מאוד רכיבים שקשורים מבחינתנו ל-CSB, כל הדברים. עכשיו, חלק מהעניין שבגללו אני תוקף את השאלה הזו שיר, זה כדי שלא תרגישי, ולצערי אין לי פתרון קסם עבורך, שתמיד הדרך הנכונה בכל מקרה היא להתחיל קודם מ-Y. לא, לא תמיד. לפעמים הדרך הנכונה היא דווקא לנסות לבודד את ה-SP או whatever, כלומר, תלוי. ספציפית כאן, בגלל שיש לי את SP, וזיהיתי שיש לי את YD, וזיהיתי שיש לי את C, זה כבר, מבינה, זה לא כלל, זה להגיד, אוקיי, אני מספיק מיומן כדי לדעת ש-SP מורכב מ-YD ומ-C, ולכן במקרה הזה שבו אלו הנתונים, יהיה לי הכי קל או הכי מהיר לבדוק מהו ערכו של SP. אני רושם, בשאלה זו, למרות שאפשר לגמרי להתחיל בכיוונים אחרים, אפשר לראות שבצורה מאוד פשוטה יש לנו גם את ההכנסה הפנויה וגם את הצריכה הפרטית, שני גדלים שההפרש ביניהם הוא החיסכון הפרטי בהגדרה. ולכן הדרך המהירה ביותר לפתור, ואפשר אחרי זה לשחק עם זה בבית ולראות שלילת מסיכים אחרים וכן הלאה, זה לומר ש-SP שווה ל-YD מינוס C, או right arrow, יש לנו SP שווה ל-9,000 מינוס. רגע פה, רגע, בטעות שלי, משהו כאן לא הגיוני. רגע, לא, זה בסדר, כל טוב. אין לי טעות. YD מינוס C, 7,500, שווה 1,500, התשובה היא ד'. שוב, אפשר ללכת על המסיכים האחרים, אבל כדי שנספיק עוד דברים, אני באמת אעבור הלאה לכמה שאלות שהן גם חשובות על הנושאים התיאורטיים. כי בסופו של יום, more or less, אני יודע שהתעכבתי על זה, כי זה נושא שלא דיברנו עליו הרבה זמן, אבל הנושא הזה הוא פחות או יותר שאלה אחת, יש שאלות נוספות על חשבונאות לאומית
שהן יותר קשורות לתיאוריה או להגדרות בסיסיות, אז בואו נראה גם את זה. שאלה מאוד פשוטה וקלה, שאלת מתנה, שאחת מהמטרות שלי בתרגול הזה היא לאו דווקא לפתור את השאלות הכי מורכבות בעולם, אלא לייצר לכם נחיתה רכה לחומר על ידי זה שתבינו שיש גם שאלות שהן סבבה, היא שאלה שאומרת כך. יש אירוע של הפחתת תשלומי העברה, ובמקביל בוצע קיצוץ בשכר פקידי הממשלה. עכשיו, רוב ההיבטים באפשרויות המענה קשורים להשפעות שיש לאירוע על הגירעון הממשלתי או אולי על העודף הממשלתי וכן הלאה. אז בוא נאמר, השאלה הזו מתמקדת בתקציב הממשלה, עודף וגירעון ממשלתי, נקודה. בעמוד 28 במחברת הקורס העדכנית, כללנו תבנית עבודה שהיא גם מאוד הגיונית לחישוב השינויים בגירעון כתוצאה מפעולות שונות. אפשר לרשום את זה בדף הנוסחאות או בכל דרך אחרת. בכל מקרה יש כאן גם היגיון, ואני אומר, במקרה שבנדון, יש לבחון שתי השפעות על הגירעון. האחת היא הפחתת תשלומי העברה. מה זה תשלומי העברה, חבר'ה? זה קצבאות, מענקים, כסף שמועבר לציבור. כשמופחתים תשלומי העברה, תהיו איתי, זה גם מופיע בתבנית, אבל לדעתי זה גם מאוד הגיוני. כשאני מפחית תשלומי העברה, אז הממשלה מבזבזת פחות כסף, נכון? אני עכשיו משלם פחות כסף, אז ההשפעה על סכום הגירעון שלי, גירעון זה המינוס בבנק, היא השפעה חיובית. אם אני מוציא פחות, זה יקטין לי את המינוס. אם אני מפחית תשלומי העברה, זה מצמצם לי את הגירעון, זה השפעה חיובית. לשלם פחות, זה השפעה חיובית, לכן פלוס. ההשפעה על תקציב הממשלה. תקציב הממשלה יהיה טוב יותר, יהיה לממשלה יותר כסף, כי היא משלמת פחות. אם הייתה משלמת יותר, זה היה במינוס כמובן, וכך זה גם הופיע בתבנית. עוד דבר שקרה כאן זה קיצוץ בשכר פקידים. במילים אחרות זה אומר שהוצאות הממשלה קטנות. הממשלה מוציאה פחות כסף על המנגנון העסקי של השרים, חברי כנסת, חדר אוכל, whatever, תנאים נלווים. גם זה כמובן מוביל לכך שלממשלה יהיה יותר כסף בפלוס, וזה כתוב בתבנית, אבל זה גם הגיוני. לכן, שתי הפעולות המופיעות כאן הן בעלות השפעה חיובית על תקציב הממשלה, כי זה פלוס ופלוס, אז אני יכול לדעת, וכשסך ההשפעה על תקציב הממשלה היא בפלוס, ואנחנו דאגנו לציין זאת, אני לא ארשום את זה כך, ארשום את זה כך, אופ, סליחה. אז מה שאמרנו, וזה מאוד הגיוני, אם סך הכל השינויים הם בפלוס, צמצמתי את הגירעון, צמצמתי את המינוס, יש לי יותר כסף. נרשום, הועיל וסך השפעות השינויים על תקציב הממשלה חיובית, חל קיטון בגרעון הממשלתי, והתשובה היא א'. ומה לגבי ההכנסה הפנויה? תכף נראה עוד רגע, בשביל זה יש לי את שאלה 5. שאלה 5 אומרת, אם הממשלה מקטינה את תשלומי העברה ופתאום התוצר עולה, כאן לכאורה אתם תגידו לי, שי, נו, בוא נלך על אותה תבנית, אבל צריך להיזהר. מדוע? כי בשאלה הזו אין אף היגד שדן בתקציב הממשלה. לכן לעבוד עם התבנית בעמוד 28 זה פשוט פחות מתאים. אני רושם לי. פתרון,
למרות שגם כאן נרשם על תשלומי העברה שהם חלק מתקציב הממשלה, כאמור בשאלה קודמת, אני שם לב לכך שמסיחי אפשרויות התשובה אינם מתייחסים לעודף או לגרעון בתקציב הממשלה כלל. לכן, לא אשתמש בכלי הפתרון של עמוד 28 ברמה הטכנית, אז במה כן אשתמש? אני יוצר שנייה, נושם וחושב. כל היגדי התשובה דנים בהכנסה הפנויה. להכנסה הפנויה יש השפעות מאוד ברורות, ואנחנו ננסה לבדוק לפי ההגדרה שלהן לאן זה הולך. הועיל ואפשרויות המענה דנות בהכנסה הפנויה. נזכור שההגדרה של הכנסה פנויה היא YD, הכנסה פנויה, שווה ל-Y, תוצר, פחות מיסים נטו, תכף נזכר איך זה קשור לתשלומי העברה וכן הלאה, כל זה כמובן בניכוי, אולי הסדר קצת שונה, החיסכון העסקי. בסדר? נרשום את זה. ההכנסה הפנויה היא התוצר בניכוי החיסכון העסקי. שיר, מה זה חיסכון עסקי? רווחים שלא חולקו, שי. נכון. טראומה. בסדר? ובניכוי מיסים נטו. מצוין. עכשיו, מה שמספרים לי זה ש-Y לא השתנה, אין בו שום שינוי, אף אחד לא מדבר פה על שינוי ברווחים שלא חולקו, כן מדברים איתי, כן יש שינוי בתוצר דווקא, כן יש שינוי בתשלומי העברה, הכוונה היא כשינוי ראשון. כשמקטינים את תשלומי העברה, המשמעות היא שהממשלה גובה יותר כסף נטו. מה? בואו נרשום. כאשר הממשלה מקטינה תשלומי העברה, המשמעות היא שנטל המס נטו גדל. שנייה אחת מבחינת היגיון, אם גובים ממני מס, כאדם פרטי, בסדר? אבל אני גם מקבל קצבת ביטוח לאומי, אז בנטו המצב שלי טוב אולי, תיאורטית. אם מקטינים לי את קצבת הביטוח הלאומי, שזה תשלום העברה, אז המס נטו גדל, כי פשוט לוקחים ממני הרבה כסף ולא מחזירים לי, או לא מעבירים לי מצד השני שום דבר. במילים אחרות ויותר קצרות, אם מקטינים תשלומי העברה, לציבור יש פחות כסף, וגם בלי ההגדרה הזו, אפילו באינטואיציה, ההכנסה הפנויה קטנה. כמו שאם יגידו שבמידה ומגדילים מיסים, מגדילים מיסים על ההכנסה, ההכנסה הפנויה קטנה. שוב, יש כאלה שמאוד אוהבים נוסחאות, אני חושב שבמקרה הזה היגיון הוא מאוד עוזר. אתה מעביר פחות כסף, פחות קצבאות, פחות מענקים לציבור, לציבור יש פחות כסף. עכשיו, מן העבר השני, לצד ההשפעה השלילית שיש להקטנת תשלומי העברה, שבעצם מקטינים את ההכנסה הפנויה בעקבות הגדלת המיסים נטו, יש לנו השפעה נוספת של עלייה בתוצר. לצד זאת, מצוינת בשאלה השפעה נוספת של עלייה בתוצר נקודה. העלייה בתוצר, אפשר לראות בנוסחה וזה גם הגיוני, יותר תוצר, יותר הכנסות, יותר רמת חיים, מגדילה כשלעצמה את ההכנסה הפנויה. ואם כך, יש לנו כאן שתי השפעות סותרות. הקטנת תשלומי העברה מקטינה הכנסה פנויה, והגדלת תוצר מגדילה הכנסה פנויה, ולכן, הועיל וההשפעות הן בכיוונים מנוגדים, לא נוכל לדעת מה יקרה טוטל
להכנסה הפנויה, ולכן התשובה היא ד'. אלוהים, זה נורא. זה נורא, שי. ונגיד אני, כאילו אני לא זוכרת לעשות את כל השלב הזה, איך מבחינת נוסחאות אני כן יכולה להבין את זה? כאילו יש לך אולי עוד שיטה אולי להראות את זה? אני לא הבנתי ככה. לדעתי פשוט לקחת כאן את ה-Y, להגיד ה-Y שלי גדל, להסתכל כאן על ה-TN, להגיד רגע, אבל המיסים נטו במקרה הזה גדלים, ואז אם זה גדל, Y גדל כי התוצר גדל, אם TN גדל, כי בנטו אני משלם יותר מס, אז יש לי פה ערך אחד במשוואה שמשפיע חיובית, תוצר אבל סליחה חיובית. שאני עוצאת אותך, אבל למה אני משלמת יותר מס? אם כאילו ירדו התשלומים של ההעברה, אז ירד גם ההוצאות של הממשלה, אז מן הסתם שבסוף התהליך אני אשלם גם פחות מיסים. רגע, מי אמר שהוצאות הממשלה ירדו? אם יורדות, יורדה, יש הקטנה של תשלומי ההעברה, אז הממשלה משלמת פחות. לא, לא בהכרח. אין כאן מדיניות של תקציב מאוזן. יכול להיות שהממשלה רוצה יותר גירעון ולא מפריע לה. אני לא אבל יודע. הקטנת תשלומי ההעברה, אז בהכרח הממשלה משלמת פחות, כי היא מקטינה את התשלומים. הממשלה מוציאה פחות לטובת מענקים לציבור. זה לא אוקיי. הוצאות ממשלה, זה להקטין את ההכנסות. בואו נראה אם יש לי לזה דיון פה שיכול לעזור. הנה, בואי נראה. כאן. זה אולי יעזור לך. ההגדרה של מיסים נטו זה סך הכל מיסים נטו, מיסים ישירים ועקיפים. עזבי בצד את העקיפים. המיסים הישירים נטו כוללים מיסים על ההכנסה פחות תשלומי העברה. כי תשלום העברה זה לא הוצאה, זה פשוט מקטין את המס נטו. הממשלה אומרת, אם אני גובה ומחזירה לציבור, לא הוצאה, לא משרות, לא עבודה, גובה מס ומחזירה לציבור, אז המס נטו הוא ההפרש בין הערכים הללו. אז במקרה שלנו, תשלומי העברה במקרה שלנו קטנו, המיסים נטו גדלו, זה מה שקרה. אוקיי, ואז אנחנו חוזרים בעצם למשוואה שרשמת מקודם בדף שני. אוקיי, סבבה, אז המיסים הבנתי, וה-SB? SB לא השתנה. אין סיבה לומר שיש שינוי ברווחים שלא חולקו, שזה ה-SB, נכון? כן. לא. אוקיי. עוד שאלה כזו שאולי תעזור להפנים את זה. הקטנת קצבאות אבטלה, מה זה מחדש? לא יודע. מחד, לדעתי, היה כתוב. אני מקטין קצבאות אבטלה, שזה מאוד דומה להקטנת תשלומי העברה, אבל במקביל מעלים מיסים על כלים חד פעמיים. למה זה יגרום? לעלייה בהכנסה הפנויה, לירידה בהכנסה הפנויה, מה הולך להיות כאן? ואז אנחנו אומרים דבר מאוד נחמד. בואי ננסה לחשוב על זה ביחד. המיסים נטו, TN, הם ההפרש בין המס שגובים מהציבור לבין, נקרא לזה בצורה גסה, המס שמחזירים לו. וזה בעצם קצבאות ותשלומי העברה, בסדר? במקרה שלנו, מה אני יודע? חל קיטון בקצבאות האבטלה. עכשיו זה טיפה טריקי כי זה הפוך על הפוך. אבל מנקודת ראות הממשלה, אם היא משלמת פחות קצבאות אבטלה, ההשפעה על המיסים נטו שהיא גובה היא השפעה חיובית. כי מה זה מיסים נטו? מה שאני גובה מהציבור פחות מה שאני מחזיר לו. אם אני מחזיר לו פחות, בנטו אני גובה ממנו יותר. אם קצבאות האבטלה היו גדלות, סימן שאני משלם יותר כסף לציבור וההשפעה נטו הייתה שלילית. בנוסף קרה כאן אירוע שהממשלה, וזה יותר קל לדעתי להבין, העלתה את המס. העלתה את המס על כלים חד פעמיים, סבבה, אבל העלתה את המס.
ובמקרה הזה, העלאת המס היא גם משפיעה על המיסים נטו, על ה-TN, בסימן חיובי, זה קל, נכון? אם אני מעלה את המס, אני גובה יותר מס, המס נטו גדל. לכן, במקרה הזה, כששתי ההשפעות על המיסים נטו הן חיוביות, ואין השפעות נוספות, נכון? אין שינויים בתוצר, חיסכון עסקי, אין כלום. אז אני אומר, אם בסך הכל גובים מהציבור יותר מס, ואין אף שינוי נוסף, ברור לי שההכנסה הפנויה יורדת. ולכן, תשובה היא א'. למה זה א'? ההכנסה הפנויה יורדת כשהמס עולה, כי אם בסך הכל גובים מהציבור יותר מיסים נטו, ואין שינויים בחיסכון העסקי והתוצר, ההכנסה הפנויה תנה. גם סגור, מבחינת שאומרים לנו היגיון, הכנסה גובים פנויה זה ממנו אומר יותר הכנסה מס, פרטית? וגם מבחינת תוצר, סליחה? כשמדברים איתנו על הכנסה פנויה, מדברים על הכנסה פרטית? אני קורא לזה הכנסה פנויה. את צודקת שזה בגדול הכנסה שהולכת למשקי בית, אבל זה לא צריכה פרטית, ולא השתמשנו במונח הכנסה פרטית בקורס, אצלנו לפחות. קוראים לזה הכנסה פנויה. זה כן שייך למשקי בית, אבל זה סבבה, מתקבל תודה. הכנסה פרטית עם צריכה פרטית. אני לא אוהב להשתמש במונח הזה, אבל לא יודע איך את רגילה. גם במסיחים של התשובה את לא תראי את המילים הכנסה פרטית. את תראי רק הכנסה פנויה, ולכן אני נדבק למונח הזה. ולכן גם פה התשובה היא א'. רגע, שם פה. יופי. עוד שאלה זריזה ומהירה היא שאלה 7. וואי, איזה שאלה כיפית, עם מה זה תנחם אתכם? ואז אנחנו נגיע לפונקציית הביקוש לצריכה פרטית שחלק מכם ביקשו אז באהבה. כחלק ממאמצי הממשלה להילחם בגרעון, החליטו לבצע כמה פעולות. להעלות את המע"מ, להקטין קצבאות שהממשלה משלמת, לבטל סובסידיות, שזה גם סכום שהממשלה משלמת לסטודנטים, ולקצץ, להוציא פחות, על שירותי בריאות לציבור. למה זה יוביל? בכמה יעלה או יקטן הגירעון? גם כאן אני כמובן מפנה אתכם לתבנית העבודה החשובה מאוד בעמוד 28, אבל גם אפשר לעבוד בהיגיון. ואז נאמר, שאלה זו מתמקדת בהשפעות על תקציב הממשלה והגירעון, וכזכור, עמוד 28 במחברת מסייע לנו מאוד לפתור שאלות מסוג זה. מעבר לתבנית המפורטת שם, אפשר גם לעבוד בהיגיון לדעתי, אבל שוב, זה עניין של טעם. ומה זה בהיגיון? זה אומר, תראו, קודם כל, נשמע לי הגיוני שאם מעלים את המע"מ, גובים יותר מע"מ, נכנס כסף לקופת הממשלה. אז העלאת מע"מ, ההשפעה היא חיובית 120. נרשום כאן, אירוע והשפעה על תקציב הממשלה, על כסף שנכנס או יוצא מקופת המדינה. אם המדינה מעלה את המע"מ, נכנס אליה יותר כסף. עכשיו, זה החלק שלפעמים טיפה טריקי לחלקנו, הקטנת קצבאות ילדים. חבר'ה, אמנם כתוב הקטנה, אבל הקטנת קצבאות זה אומר שהממשלה מוציאה פחות כסף על תשלומי הקצבה. להוציא פחות כסף זה בעל השפעה חיובית. אם היה מדובר בהגדלת קצבאות ילדים, ההשפעה הייתה שלילית, כמו שמופיע גם בתבנית וכן הלאה. עוד אירוע, וביטול או הקטנה לאפס של סובסידיות סטודנטים. גם לשלם פחות לסטודנטים יוצר השפעה חיובית על תקציב הממשלה. לא על תקציב הסטודנט לצערנו, אבל על תקציב הממשלה נונדלס. ואחרון, קיצוץ תקציב משרד הבריאות ב-60, להוציא פחות כסף על שירותים באשר הם, חוסך כסף לממשלה, גם זו השפעה חיובית. זהו.
All in all, פופ, ההשפעה הכוללת המצרפית היא פלוס 300, וכשסך ההשפעה של האירועים על תקציב הממשלה היא חיובית, אנו קוראים לזה צמצום הגירעון. כן? וזו בדרך כלל שאלה מאוד כיפית, שיר, שבדיוק בעקבותיה, בדרך כלל, אני מאוד אוהב לזהות את השאלה הזו במבחן ולהעיף אותה ולפנות זמן לשאלות אחרות. כן, היא יחסית קלה. היא כיפית מאוד. כי כמו שאת אומרת, בחשבונאות לאומית, למרות שלפעמים אני פותר מהר, לפעמים יכול לקחת לי זמן. ואגב, זה גם טיפ חשוב, לא התייחסתי אליו מספיק לעומק ששאלת, מי מכם שמרגיש שכשהוא פותר חשבונאות לאומית, לפעמים לוקח לו הרבה זמן, למרות שלפעמים זה גם מאוד מהיר, זה תלוי בנטיות האישיות. יש חלק מהחבר'ה שאומרים לי, שי, מה אתה פותר חשבונאות לאומית בכלל? זה קל. אז כל אחד בנוי אחרת. אז אני אומר, מי מביניכם שזה מרגיש לו בלגן בראש, עזבו. בגדול יש שאלה אחת חישובית על חשבונאות לאומית, לא מוותרים עליה. אבל אפשר להשאיר אותה לשלב מאוחר יותר, אחרי שפותרים את השאלות היותר מהירות, פשוט מבחינת יעילות. אוקיי. סוף כל סוף, אני עובר לתת נושא אחר, שמדבר על פונקציית הביקוש לצריכה פרטית. ידוע כי הכנסתה הפנויה של משפחת אפרסמון היא 10,000 שקלים, וברמת ההכנסה הזו היא לא חוסכת כלל, החיסכון שלה 0, SP שווה ל-0, whatever. עוד ידוע שאם הממשלה מפחיתה מיסים ב-2,000, המשפחה תגדיל את הצריכה ב-1,500, ושואלים מהי פונקציית הצריכה של המשפחה. אז אני אתחיל מהדבר הכי בסיסי והכי טבעי. באופן כללי, פונקציית הצריכה הפרטית או של המשפחה וכן הלאה, בנויה מתמטית ממספר קבוע, לפעמים אני אוהב לקרוא לו במחברת וכולי, C0, גודל אוטונומי, בתוספת שיפוע שהוא ערך מספרי שהוא תמיד קטן מאחת, שנקרא גם נטייה שולית לצרוך MPC, והשיפוע הזה, סליחה על החפירה, מוכפל בהכנסה הפנויה. למי שלא אוהב את המלל הזה, אז ההגדרות שדיברנו עליהן בהקשר הזה אמרו, C באופן כללי שווה מספר, ועוד שיפוע שהוא MPC כפול YD. יופי. עכשיו, בשאלות שבהן יש לי נתונים על השינויים בצריכה כפועל יוצא משינויים בהכנסה הפנויה, אם אני מזהה מצב כזה, הדבר המהיר ביותר שאני יכול לעשות זה לחשב את ה-MPC. אז אני רושם, אם זיהיתי שאלה שבה ציינו, אני ממש מפרט לכם את התבנית, אם הממשלה תפחית או תגדיל, תלוי בכיוון, תפחית מיסים ב... הצריכה תגדל ב... אז הדרך המהירה ביותר לפעול היא לחשב את MPC לפי ההגדרה הבאה. MPC, נטייה שולית לצרוך, שווה לשינוי בצריכה במונה חלקי השינוי בהכנסה הפנויה במכנה. לא הבנתי שי, תראה לי רגע, אין בעיה.
על פי נתוני השאלה, יש לנו לא חוסכת, אין חוסכת, עזבו כרגע. אם אני מזהה את המשפט הזה, אז קודם כל הצריכה תגדל ב-1500, זה המונה. עדיין נשאלת השאלה, שי, לא דיברו איתי פה על הכנסה פנויה. כן דיברו איתי, כי אתם צריכים לדעת שאם הממשלה מפחיתה מיסים, אם גובים ממני פחות מס, ההכנסה הפנויה שלי גדלה. אם בתלוש מורידים לי פחות מס, בנטו יש לי יותר כסף. אבל אוטומטית ה-2,000 האלה הם לאותה משפחה ספציפית? זה לא בכללי הממשלה הפחיתה מיסים בסך 2,000? לא, זה למשפחה הזאת. את לא יכולה לדעת אחרת, נכון? ואז אני אומר, הדבר הזה הוא 0.75, וסגרנו את הסיפור. אני רק רושם פה, זכרו, כי ירידה או הפחתת מיסים גורמת לעלייה בהכנסה הפנויה באותו הסכום, ותמיד הנתונים מתייחסים למשפחה או למשפחות הרלוונטיות, למרות שאני מקבל את ההערה שלך, כי תמיד יהיה פתרון בשאלות כאלה. אין בדרך כלל אף תשובה נכונה בשאלות כאלה, או חסרים נתונים. וברגע שיש לי את האירוע היפה הזה, עכשיו כשיש לי את MPC, המשוואה הופכת להיות טיפה יותר פשוטה, לא בהכרח, עניין של טעם. אני מציב את הדבר הזה בפונקציית הביקוש לצריכה פרטית פה, ולכן בהצבת הערך במשוואת פונקציית הביקוש, האמת שכבר יכולתי לדעת שזה א', כן? והלוואי וגם לכם יהיה כך. כי אם אין אף תשובה נכונה, ויש רק פה 0.75, סגרתי, זה א' בלי ברור נוסף. אבל אם במקרה באים ומתחכמים איתכם, ונותנים לכם פה פעמיים 0.75, ומכריחים אתכם למצוא את החותך, לכן אנחנו נעשה גם את זה. ספורט זה 0.75. מעולה. ואז השאלה, איך אני יכולה להמשיך? אז נתון שעדיין לא השתמשתי בו, הוא הנתון לגבי העובדה שלפיה אם ההכנסה הפנויה 10,000 לא חוסכים בכלל לאט, בנוסף נתון, אם ההכנסה הפנויה 10,000 לא חוסכים כלל. עכשיו לאט, להגיד שאם ההכנסה הפנויה 10,000 לא חוסכים, זה בעצם אומר שברמת הכנסה כזו, ההכנסה הפנויה זהה לצריכה. זה הגיוני, חבר'ה? אפשר לעשות כל מיני משוואות, אבל זה גם הגיוני. אם אני לא חוסך כלום, אני מבזבז C את כל ההכנסה הפנויה. ולכן אני הולך להציב 10,000 גם בתור C, וגם בתור YD, כי אם ההכנסה הפנויה 10 YD הצבתי, לא חוסכים כלום, לכן הצריכה זהה 10 גם, ועכשיו זו משוואה בנעלם אחד, ואני יכול למצוא גם את המקדם, את האוטונומי, את ה-C0, ואני מקבל ש-C0 שווה ל-2,500. לכן, all in all, אחרי שהשתמשתי בשני הנתונים בצורה עדינה, אני מגלה שבסך הכל משוואת הביקוש לצריכה פרטית, וכמובן לא צריך את כל הבלגן הזה, אבל סתם שיהיה מסודר, 2,500 פלוס 0.75 YD, תשובה א'. אז כאילו תמיד אם אין חיסכון, אז תמיד אפשר לחשוב על זה שכל ההכנסה היא בעצם יוצאת לצריכה. אני מבזבזת את כל, אם אני לא חוסכת, אז אני מבזבזת את כל מה שאני מרוויחה. נכון מאוד, נכון מאוד. מה שקורה לך הרבה בתור סטודנטית, תודי. לא לפתוח עין, אישה אישה. זה להפך, זה לא לפתוח עין, זה הפוך. אוקיי. יופי, אז זה בסדר, והתשובה היא א', מעולה. עוד אחד על פונקציית הביקוש לצריכה פרטית, פופ, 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 ונראה.
ידוע כי אם הכנסתה הפנויה של משפחת כהן היא 8,000, אגב, שנייה אחת הערה, הרבה יכולים להגיד לי תוך כדי ההקלטה, שייקוני, אתה פותר בין היתר הרבה שאלות שהן אותו דבר, אתה מעצבן אותי, למה אתה לא פותר יותר סוגים של שאלות? הסיבה היא פשוטה, קודם כל לוודא הטמעה, במיוחד אם אנחנו לא בחומר, דבר שני, מן הסתם אני נותן כאן שאלות שיש עליהן דגש, נכון? הגיוני, אז אתה יוצא בסדר. בלי קשר, יש לכם עוד פתרונות מלאים להקלטות בשיעורים קודמים. חזרה לעניין, רק חשוב לי להגיד את זה. ידוע כי אם הכנסתה הפנויה של משפחת כהן היא 8,000, החיסכון שלה שלילי. או, שימי לב שכאן, נכון, זה טיפה יותר מעצבן בניסוח? כי מה זה חיסכון שלילי? וזה לא בדיוק לא חוסכים כלל. לא חוסכים כלל, אמרת יש לך פה YD ו... בסך הכל ה-C אותו דבר, זה בסדר, אבל כאן חיסכון שלילי ובלגן עם מה זה אומר. כמו כן ידוע כי אם הכנסתה הפנויה תגדל ב-4,000, היא תגדיל את הצריכה ב-3,000. אז אני אתחיל מהבסיס שאומר, ברגע שזיהיתי את המשפט הזה, הכי קל לי זה למצוא את ה-MPC, זה למצוא את השיפוע. עכשיו אני אקצר תהליכים ופשוט ארשום. על בסיס הנתון, פאפ, ניתן לחשב את הנטייה השולית לצרוך, שזה בעצם השיפוע או המקדם של YD בפונקציית הביקוש לצריכה פרטית. יופי. כי ההגדרה אמרה ש-MPC שווה לדלטה C, השינוי בצריכה, חלקי השינוי בהכנסה. והפעם אפילו לא רשמו את זה מתוחכם כמו קודם, נכון שיר? קודם אמרו מיסים והייתי צריך להבין, כאן מאוד ברור, ההכנסה הפנויה תגדל. אז דלטה, סליחה, MPC שווה קו שבר, במונה דלטה C, במכנה דלטה YD, ובמקרה שלנו, שינוי בצריכה 3,000, שינוי בהכנסה הפנויה 4,000, גם פה יצא 0.75, אוקיי, אז זה המקדם של YD, ולמרות שבעיקרון אם נתנו לי שאלה כזו אני יכול לסמן ב' ולהמשיך הלאה, אני חייב להיות מסוגל גם להתמודד עם היכולת לחלץ את הערך החופשי, אולי ישאלו גם עליו. ואז אני אלך לפה ואני אומר, וכעת, סליחה, נוכל להציב ערך חלקי זה בפונקציית הביקוש לצריכה פרטית. אני מזכיר לכם שבגדול, C שווה למשהו שאני עוד לא יודע, ועוד MPC כפול YD. קודם התמודדתי עם הדבר הזה, כשהצבתי C מסוים ו-YD מסוים ואז חילצתי. מה אעשה פה? כדי לדעת איך להמשיך מפה הלאה, אני הולך לנתון הנוסף. איזה נתון נוסף ומה פשרו? בואו נעתיק אותו. ידוע כי אם הכנסתה הפנויה של משפחת כהן היא 8,000, החיסכון שלה שלילי בסך 500. עכשיו לאט. שימו לב להיגיון שיר, תגידי לי מה דעתך. אם אני חוסך 0, סימן שאני מוציא בדיוק 8,000. אם אני חוסך שלילי 500, אז כמה אני צורך לדעתך? חוסך שלילי. אז זה פשוט מתווסף ל... איי וואלק, זה מתווסף להיקף הצריכה. אם היה חיסכון, סתם זורק, חיובי של 600, סימן שאני צורך רק 7,400, אבל החיסכון שלילי, אז אני צורך יותר מההכנסה הפנויה, והמשוואה הנוספת, לטובת החילוץ של C תהיה, YD עצמו הכנסה פנויה 8, והואיל
והחיסכון שלי 500, סימן שאני צורך 500 יותר, ומפה אני מחלץ את C0 בהקשר הזה. מקווה שזה יוצא לי טוב, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע. C0 שווה 2,500. כן. בסך הכל, הופה, קח את זה. התשובה הסופית היא ב' ונרשום פה את המשוואה. C שווה ל-2,500 פלוס 0.75 YD. לא כל כך הבנתי את C. את C פה? שזה יוצא 8,500, כן. כן, תראי. בסוף החיסכון שלילי. מה זה חיסכון שלילי? זה להוציא יותר ממה שאני צורך. זה הגיוני? כן. יופי. אז אם אני מכניס 8 וצורך 500 יותר, סימן שאני צורך טוטל 8,500, שזה C. בסדר? גם אם זה הכנסה פנויה? כתוב שאני מכניס 8 והחיסכון שלילי 500. אוקיי, אם סבבה. החיסכון שלילי, אני צורך 500 יותר מההכנסה הפנויה, לכן 8,500. עכשיו, את יכולה לעשות את זה גם עם המשוואה, כן? YD שווה לזה, אבל לדעתי זה אחרי שמתרגלים, זה אמור לזרום. סבבה, הבנתי. תודה. יופי. אבל שי, כאילו לא התייחסנו לחלק השני, כאילו של ה... לחלק השני של השאלה, שזה כאילו מה לא 4,000. התייחסנו? לא משנה. לא משנה, לא משנה. אוקיי. עוד שאלה שבר ביקשה, היא לא בדיוק שאלה, נורא הצבנה אותה שאלה אחת במחברת, אבל כאן יש וריאציה שיותר מייצגת לבחינה בהקשר הזה, והיא אומרת כך, יועצו הכלכלי של שר הרווחה המליץ לממשלה לאחרונה כי לכל המשפחות העשירות, בעלות נטייה שולית לצרוך של 0.35, ישלמו כל חודש 1,000 שקלים מס עושר. וכאן באמת הכוונה היא לכל המשפחות יחד, אחרת המספרים הם לא הגיוניים. ואילו כל המשפחות העניות, בעלות נטייה שולית של 0.8, יקבלו קצבה חיובית, קצבת שוויון, כך היא נקראת, זה לא משנה, של 1,000 שקלים. ואז השאלה, מה יקרה לצריכה הפרטית כתוצאה משני השינויים הללו בו זמנית? עכשיו, אני צריך להתחיל מפתרון כאן בסיסי, שאומר מבחינתנו את הדבר ההגיוני הבא. נלך רכיב רכיב, גם המס על המשפחות הרלוונטיות, נראה מה ההשפעה. לקצבה או לתקבול במשפחות העניות, נראה מה ההשפעה. ואז נסכום. השאלה למעשה מתייחסת לפונקציית ביקוש לצריכה פרטית, שכוללת שני סוגים שונים של משפחות, כאשר לכל משפחה נטייה שולית לצרוך, כלומר MPC או נשץ, שונה. יופי. במצב כזה נצטרך לנתח את ההשפעה של כל שינוי על הביקוש של כל סוג משפחות בנפרד ולסכום את הערכים. מה זאת אומרת, שי? אני אומר כך, בואו נלך קודם רק על המשפחות העשירות. כאילו המשפחות העשירות משלמות 1,000 יותר מס עושר, ומעבר לזה נניח שאין כלום בעולם. אז אני רושם, השפעת מס בסך 1,000 על הביקוש לצריכה פרטית של המשפחות העשירות, זה יהיה לדעתי לפי, לאט, ההכנסה הפנויה שלהם יורדת ב-1,000, כי הם משלמים 1,000 למדינה,
הירידה באלף מקטינה את הביקוש לא באלף, אלא בהתאם לנטייה השולית לצרוך. כלומר, אולי אני ארשום את זה במעין חצי נוסחה, אני אומר, כי זה לא בדיוק, אתם יודעים, נוסחה אחד לאחד, אבל מבחינת לעשות לכם סדר, דלתא C, השינוי, הופ, רגע, בביקוש לצריכה הפרטית, נרשום פה, של ה-rich, של העשירות, שווה לדלתא YD, לשינוי בהכנסה שלהן, אשר נובע מהמיסים, זה YD של ריץ', נכון? וכל זה כפול, או אולי לפני זה אפילו נעשה, MPC. לא הבנתי, שי, מה אתה עושה? אני אומר שבאופן כללי, השינוי בביקוש, כתוצאה משינוי בהכנסה, קשור לנטייה השולית לצרוך ולהיקף השינוי בהכנסה. במקרה של העשירים, ואם לא אהבתם את הנוסחה הזו, אין שום חובה להשתמש בה. אופ, רגע, אני מנסה לשים את זה פה, אם אני אצליח. עוד אחד, יופי. אני טוען שהנטייה השולית לצרוך היא 0.35, וההכנסה הפנויה של העשירים קטנה ב-1,000. שזה ייכנס לי באותה שורה. זה אומר בשורה התחתונה, ולא חייבים לפרט כמוני ולבזבז זמן במבחן, ש-all in all, אני מקווה שדי ברור לי שהביקוש שלהם ספציפית, בעקבות האירוע הספציפי, הוא ירידה ב-350. בסדר? כשמשנים לי ההכנסה, הביקוש יורד, לפי MPC כפול ההכנסה, זה באמת הדיון שלנו, כברירת מחדל. לגבי העלייה בביקוש של העניים, למה העלייה שי? כי העניים מקבלים כסף, ההכנסה הפנויה שלהם דווקא גדלה. אז עבורם תהיה משוואה מאוד מאוד דומה ברמת הרעיון, רק שהיא תושפע מהשינוי החיובי בהכנסה הפנויה, לצד כמובן ה-MPC שלהם. אז סליחה שהעתקתי כי אני עצלן, אבל דלתא C של פור, עניים או עניות, שווה לנטייה השולית לצרוך של הפור, של העניות, כפול השינוי בהכנסה של הפור, של העניות. הנטייה השולית לצרוך של העניות היא 0.8, העלייה בהכנסה הפנויה של העניות, היא 1,000, ולכן העלייה בביקוש של העניים תהיה 800. All in all, ובסך הכל, אם אני סוכם את שתי ההשפעות כאן, סך ההשפעה על הצריכה הפרטית, זה יוצא 450, וסיימתי. התשובה היא א'. כיף. כלומר, כל משפחה בנפרד ולראות, וכמובן, אם האותיות הקטנות האלה מעצבנות אתכם, אתם עובדים ככה בהיגיון. אלה אלף כפול זה, אלה אלף כפול זה, זה בפלוס, זה במינוס, תלוי בכיוון, טק, טק, טק. מעיפים. יש את הנוסחה הזאת במחברת? בטוח יש וריאציה שלה. אני לא יודע אם בדיוק עשינו ריץ' פור או עם חלוקה. אבל יש את ההגדרה אני של... אני לא חושבת שהיה משהו עם חלוקה. יש איזה משהו שם בתרגילי בית או משהו בטוח, אבל זה לא משנה. אוקיי. כי זה, את מבינה, זה אינטואיטיבי. בדיוק אמרתי כל הזמן. פינות אנחנו סוגרים לקראת המבחן, אי אפשר לעטוף את הכל באיזה... אני גם חושב שברגע שפותרת שאלה אחת כזאת, אין איפה להתקיל אותך. זה לא פתאום איזו נוסחה מפחידה. כשיש לי כמה משפחות, אני מחשב כל אחד וסוכם. אין לי מה... זהו, ניסיתי פשוט לפתור בבית וקצת הסתבכתי בגלל זה, אז לא הבנתי. כן, לא, אין בעיה. בגלל זה אני מראה את כל הווריאציות וזה, אבל שתדעו שזה לא... סבבה.
מבחן תשעת מועד א', צ'יקי צ'יקי צ'יק, אוקיי. וזאת גם הסיבה שאני הצגתי פה כל מיני שאלות שיש להן רלוונטיות גדולה למבחן, אבל כאילו סטודנט שלא עבר על וריאציה זה מרגיש לו חומר חדש או שלא זה. אני משתדל להעיר כמה שיותר. כלומר, המרתון הזה, גם אם עבור חלקכם, מי שצופה בבית, כולל שאלות בסיסיות מדי, סמכו עליי שיש להן משמעות במבחן. אוקיי. במשק המקיים, פונקציה צריכה מצרפית, בעלת נטייה שולית לצרוך, או זו שאלה מורכבת. אתם רואים, זו שאלה שאתם רואים, שי, איפה הנוסחה? לא למדנו, זה שאלה עם הסקה. במשק המקיים, פונקציה צריכה מצרפית, בעלת נטייה שולית לצרוך, שהולכת ופוחתת עם עליית ההכנסה. מה יקרה ככל שחלוקת ההכנסה שוויונית יותר? אוקיי. אז שאלה כזו היא מבין השאלות אגב, שאני לא שם אותן ב-80 או 85%, שוב לדעתי, אתם יכולים לחשוב אחרת, אני שם אותן ב-15% או ב-20% של השאלות המורכבות יותר. מה זה מבחינתי שאלה מורכבת? שאלה שלא דנו בה ישירות בשיעור, או שאלה שדורשת הסקה או שכלול של מה שדנו בו בשיעור, שהיא ברמה טיפה יותר מעמיקה. עכשיו, בואו ננסה לתקוף לפחות את הסגנון הזה, וננסה להבין את המשמעות. ואני אתחיל מאיזשהו רקע יחסית קצר. רקע. לאורך הדיונים שביצענו, ברוב רובן של השאלות לגבי פונקציית הצריכה הפרטית, היא הייתה בעלת שיפוע קבוע, נכון? היה לנו MPC שווה 0.8, תמיד 0.8, נשץ קבוע, MPC שווה 0.35, תמיד קבוע, כך זה עבד, לינארית או MPC קבוע. שומע את זה? MPC קבוע. כאן בשאלה, בשאלת ההבנה הזו, מציינים מקרה מיוחד שבו הנטייה השולית לצרוך, ה-MPC, הולך ופוחת ככל שמרוויחים יותר. מה זה בכלל, שי? מה אתה עושה? מה המשמעות פה? אני יודע שחלקכם לא אוהבים גרפים, אבל אני כן חושב שכדי להמחיש את זה מעבר לרמת המלל, ראוי כן להציג פה גרף. לא כי חייבים, אני גם אתן לכם כלל רלוונטי, אבל כן לייצר רמה מסוימת עמוקה יותר של הבנה, אז הרשו לי בבקשה. שי, מה אתה מראה לנו? אני מראה לכולנו את המשמעות הבסיסית של, תגידו לי אם אתם לא רואים את האקסל, של MPC, אופה, שעל פי נתוני השאלה, הולך וקטן עם עליית ההכנסה. אז אני אומר כך, באופן כללי, שוב, לא הצגנו את זה במפגשים, אבל אני רוצה להראות לכם את ההסבר שלי, שזה לא יהיה כמו טוקי, אוקיי? אז אני אומר לכם ככה, מצב שבו יש לי, ואולי אתם זוכרים את זה קצת ממתמטיקה, פונקציית ביקוש לצריכה פרטית שהיא לינארית, נניח 5,000 פלוס 0.8YD. ותכף נעשה את זה שתראו, אתם אמורים לדעת את זה, זה משהו בסיסי, פונקציית ביקוש לצריכה פרטית, רגע, YD זה פה, הביקוש לצריכה פרטית זה פה, וזה המקרה שליווה אותנו ב-95% מהשאלות בקורס, וגם במעל 90% מהמבחנים לדוגמה. אז זה לא שפתאום אנחנו נפתיע במיליון שאלות, אבל בואו נעשה גם שאלה מורכבת. אז זה רק הרקע, בסדר? שנבין את הקטע. אז זה פונקציית הביקוש לצריכה פרטית. למה היא ככה, שי? כי אולי אתם זוכרים ואולי לא מקורסים בסיסיים, שכשיש לך נוסחה כגון C שווה או Y שווה ל-2500, פלוס שיפוע קבוע כפול ה-X, שזה כמו YD, אז זה מה שאתה מקבל. כן, וכמובן זה רק לדוגמה, כך פחות או יותר הצורה. יש לך חותך, יש לך שיפוע קבוע, הכל בסדר. אוקיי? כשהנוסחה הזו או הגרף הזה מתאר נטייה שולית לצרוך קבועה, ולכן שיפוע קבוע, ולכן לינאר. יופי.
אם הנטייה השולית לצרוך לעומת זאת הולכת ופוחתת, זה אומר שהשיפוע, הרי מה זה זה? זה השיפוע, לא? נטייה שולית לצרוך פוחתת, השיפוע הולך וקטן עם העלייה בהכנסה. אני כמובן מוחק את הדבר הזה. לא צריך לדעת את ההגדרה המתמטית, אבל בגדול זה אומר שהשיפוע בהתחלה הוא מאוד חד, תראו, ואז השיפוע הולך וקטן, הולך ונעשה יותר ויותר מתון. בסדר? זה לפי ההגדרה של מה זה שיפוע. תגידו לי, אוקיי, שי, נניח, שיפוע קבוע, שיפוע קטן, בסדר, אבל איך זה עוזר לפתור את השאלה? או, אנחנו נבוא ונאמר את הדבר הנחמד הבא. אם יש לך משפחה עשירה שנמצאת למשל פה, עכשיו מה קשור משפחות עשירות? זה קשור לחלוקת הכנסה שוויונית. אתה לוקח משפחה עשירה, נקרא לזה R, אולי נסמן את זה R, מלשון ריץ', אחרי זה אני גם אתן לכם כלל אבל תנסו לעקוב אחריי. אם אתה מוריד לה את ההכנסה, אתה פוגע בה, רגע, אני רוצה צבע אחר, כן, אתה מעביר אותה למשל לפה, לוקח ממנה 1,000 שקלים, ולכן ביאסת אותם. שימו לב, כאשר אני לקחתי מהעשירים 1,000 שקלים, ההשפעה על הצריכה היא מאוד נמוכה, כי בגלל שהם מרוויחים הרבה מאוד, אז גם ככה אין לזה השפעה על הצריכה. בואו נחשוב על זה שנייה אחת בצורה הגיונית. שיר, אם יש לך מיליארדים של דולרים בבנק, מיליארדים, ולקחו ממך 5 מיליון, האם זה ישנה לך את סגנון החיים, את המותגים שאת קונה, את המכונית שאת נוסעת? כנראה שלא, נכון? לקחו לא, ממך. אבל זה אולי משנה, אולי זה כן כאילו ישפיע, אבל על ה... לא, אולי זה כן ישפיע. אולי כן, אבל סביר מאוד להניח שלא, נכון? אם יש לך מיליארדים רבים בבנק, ולקחו ממך אבל זה חמישה כן מיליון. יעלה לי נגיד את הצריכה שלי, כאילו, בעוד, כאילו, בעוד לא יעלה משהו את יחסי, הצריכה לא? שלך, אבל זה לא יוריד בהרבה, נכון? זה לא ישנה לך לא. את סגנון החיים. עכשיו, זו רק המשמעות, את אומרת לא תמיד זה ככה, אין בעיה. אבל זו המשמעות של נטייה שולית לצרוך. שהיא קטנה עם העלייה בהכנסה, זה אומר שמי שמרוויח הרבה מאוד, אז להוריד לו קצת מההכנסה, לא יפריע בכלל, או במילים אחרות, יהיה בעל השפעה מאוד נמוכה. בסדר? הקטנת הכנסה פנויה, בגלל שהוא עשיר, בגלל שהשיפוע המתמטית נמוך, פוגעת בקטנה בצריכה. עכשיו, אם לעומת זאת ניקח משפחה ענייה. משפחה ענייה תסומן באות פי, מלשון המילה פור. אותה משפחה ענייה, אם עכשיו, דקה אחת, הנה, שים אותה ממש ענייה, פה. אותה משפחה ענייה, אם את תבואי ותגידי שאת אותו כסף שלקחת מהעשירים, את מעניקה לעניים, תראי מה קורה כשאת מגדילה את ההכנסה שלהם, עכשיו העניים עוברים לפה. שימי לב, בכוונה לקחתי את אותו סוגר מסולסל. למה זה ככה? כי העניים מבחינה הגיונית צמאים לכסף. כל שקל שתתני להם זה הולך ללחם, לתרופות, לגנים, לחוגים לילדים, לכל מיני פעילויות, כי הם חייבים את הכסף. אז העשירים שיש להם מלא כסף, אם תיקח מהם, זה לא מאוד ישנה את אורך חייהם, כמובן תלוי כמה תיקח, ואילו העניים, אם אתה תוסיף להם כסף, זה מאוד ישנה את כמה שהם מסוגלים לצרוך, וכן הלאה. עכשיו, איך זה קשור לנדרש של השאלה? אז תכף, כאן עבור העניים, הגדלת הכנסה פנויה, במקרה כזה, של נטייה שולית לצרוך גדלה, משפיעה או מגדילה מאוד
את הצריכה באופן יחסי. עכשיו, תבואי ותגידי, שייקה, קודם כל איך זה קשור לשאלה, וב' מה לגבי ההיבטים או הנדרשים והשוויוניות. ואז אנחנו אומרים את הדבר הבא, רגע, לך לפה, save to clip, לך לפה, לך לפה. ואז אני אומר את הדבר הבא, לאט, גם בלי הגרפים, כי אני יודע שלא כולם אוהבים גרפים. כאשר הנטייה השולית לצרוך הולכת וקטנה עם העלייה בהכנסה, ראו את האיור השמאלי, המשמעות היא, וזה מה שצריך לדעת ברמת היישום, שעשירים שהכנסתם גבוהה לא יושפעו בצורה חזקה משינויים בהכנסה, כי הנטייה השולית שלהם לצרוך היא קטנה. הם מרוויחים הרבה, הנשת שלהם קטן, ולכן שינויים בהכנסה לא ישפיעו בצורה מאוד חזקה. בפרט אם ניקח מהם כסף כדי לתת לעניים ובכך לשפר את השוויון, הם יצרכו קצת פחות. שהדגש הוא על קצת, כמו שאפשר לראות, מעבר מאר ירוק בתרשים להלן אם אתם אוהבים אותו, לאר אדום. שוב, למה? כי הם עשירים, הנטייה השולית לצרוך קטנה, אם הנטייה השולית לצרוך קטנה, כשאתה לוקח מהם כסף, זה לא ישפיע חזק. ישפיע יקטין, אבל לא מאוד חזק. לעומת זאת, העניים שמקבלים את הכסף, בגלל שהכנסתם נמוכה, ולכן, בנתוני השאלה הספציפיים, הנטייה השולית שלהם לצרוך גבוהה, יצרכו הרבה יותר. הכוונה היא את רוב הכסף, כי הנטייה השולית לצרוך גבוהה. ולכן, ההשפעה על צריכתם תהיה דווקא חזקה. ואיך זה מתבטא בתרשים למי שאוהב? מעבר מפי כחול לפי ירוק. כך שבסך הכל, אני יכול להגיד כמשפט גם, קונטרול בי, אם הנטייה השולית לצרוך הולכת וקטנה עם העלייה בהכנסה, המשמעות היא שככל שיוצרים יותר שוויון בהכנסות, שזה בעצם אומר מעבירים כסף מהעשירים לעניים, הביקוש המצרפי יגדל, או הביקוש לצריכה פרטית יגדל. ואגב, גם משפט הפוך נכון. אני ארשום אותו, אבל לא במודגש, כי הוא לא רלוונטי לשאלה הזו. אם הנטייה השולית לצרוך הולכת וקטנה עם העלייה בהכנסה, אגב, זה המקרה הקלאסי, בדרך כלל זה לא הפוך ברוב הנחות הקורס, המשמעות היא שככל שיוצרים יותר פערים בין עשירים לעניים, פחות שוויון, ואיך עושים את זה? מעבירים כסף מהעניים לעשירים, אקט מזעזע, אז בסך הכל הביקוש לצריכה פרטית יקטן. עכשיו השאלה, איך נקרא לזה הנאום חוצב הלהבות שלי, אם או ללא תרשים, משתלב עם הנתונים בשאלה. עכשיו בוא נראה. אז עוד פעם לאט שי, לא הבנתי כלום. אתה אומר נטייה שולית לצרוך הולכת ופוחתת. מה אני עושה עם זה? אז אני אומר לך, תדעי שמי שמרוויח יותר, הוא צורך באופן יחסי פחות, ולכן אם את לוקחת ממנו כסף, זה משפיע אבל בקטנה, ולעומת זאת עניים צורכים חלק גדול מאוד מהכסף. אם את מוסיפה להם כסף, הביקוש שלהם עולה חזק.
אוקיי, נניח שי, ומה זה לגבי חלוקת הכנסות שוויונית? אז הפרשנות המילולית לחלוקת הכנסות שוויונית היא לקחת כסף מהעשירים. ואז אמרת שזה לא יפגע להם הרבה בצריכה, נכון? בנתונים הללו. כן. ולהעביר את הכסף לעניים. ואמרת שזה ישפר להם בהרבה את הצריכה, נכון? כן. אז אתה פוגע בעשירים בקטנה, אתה מועיל לעניים בגדולה, ובסך הכל ההשפעה של מתן הכסף לעניים חזקה יותר, והצריכה במשק תהיה גדולה יותר, ובהתאם התשובה היא א'. אז נסכם. בתמצית, חלוקת הכנסות שוויונית שווה העברת כסף מעשירים לעניים. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אם הנשץ, נטייה שולית לצרוך, הולכת ופוחתת, העברה שכזו מקטינה מעט צריכת עשירים, מגדילה הרבה צריכת עניים, כך שאול אין אול, סך הצריכה הפרטית במשק גדלה. שי, אני בהלם, כאילו. אני קצת בהלם. כן, כאילו, יש אני מרגישה שלא ראיתי כאילו שאלה כזאת קודם. יש, כאילו, אתה יכול להביא לנו עוד שאלות כאלה? או לכוון אותנו אם יש שאלות כאלה במחברת תראי, קורס? תמיד יכול להיות, אבל זה בדיוק מה שאמרתי על ה-85-15. יש מאמץ מאוד גדול שרוב רובן של השאלות בקורס ובמבחנים תהיינה מאוד עקביות עם מה שלמדנו במהלך הסמסטר, עם המבחנים לדוגמה, עם התרגולי בית וכן הלאה. בהגדרה, שאלות שיוצרות את הפער בין 85 ל-100 יכולות להיות יותר מורכבות, ולכלול היבטים שאו שדורשים הסקה, או לחילופין שדורשים איזשהו שכלול של משהו כיתתי. עכשיו, בכל מקרה, שימי לב שיש לכם שאלה כזו במבחן. זאת אומרת, סליחה, במבחנים לדוגמה, מה שזה אומר זהו, לא בעצם, להלחיץ אותנו עכשיו. שאם את עוברת על המבחנים לדוגמה, יש לך סיכוי גבוה מאוד, גם אם זה יהיה דרך לשאול אותי וכן הלאה, להתמודד גם עם השאלות הקשות יותר. ושימי לב, זה לא מבחן מה שנקרא מאוד ישן, כן, אם תעברי כזה אחורה. זאת אומרת שאין לי דרך לבוא ולייצר לך סוג של טמפלייט לכל הווריאציות האפשריות, אבל צריך להסתפק בזה שא', זה לא כל השאלות הן ברמת מורכבות כזו, גם לא הרוב, ודבר שני, שאם אני לומד ותוכן את עצמי עוד ועוד ועוד ועוד, גדולה הנטייה שלי לבוא ולהגיד שגם השאלות המורכבות יותר אני אחשף לחלק גדול מהן. בכל מקרה, כמו שאמרתי קודם, כשרק התחלתי לפתור, אני בתור סטודנט, הייתי שם את השאלה הזו, נניח שלא נתקלתי בה, בסדר? לא הגעתי למבחנים שבהם היא הופיעה ולא דיברתי ולא זה, אז אני יכול כמובן לבוא ולשים אותה בצד ולחזור בסוף. אבל זה הרעיון. תראי ש... סתם כאילו מבחינת הבנה, אז החלוקה של ההכנסות היא מתבצעת על ידי הממשלה? חלוקת ההכנסות מבוצעת לפי השוק הפרטי, זאת אומרת, כמה שהעשירים מרוויחים וכמה שעניים. אבל אם הממשלה מחליטה להעביר כסף מצד לצד, אז זה מה שקורה, כן? והנשץ זה? נטייה שולית לצרוך, זה ה-MPC, אני ארשום את זה פה, שם כאן, נטייה השולית לצרוך, פסיק, דקה אחת, MPC, רגע. ואל תלחצי מזה, כל פעם שאת מאבדת את הביטחון, לא את, מישהו אחר, לא מדבר עלייך, כל פעם שמישהו מאבד את הביטחון בגלל שאלה כזו מעצבנת, שלא הצגנו לה אקוויוולנט, וזה קורה מדי פעם, למרות המאמץ הגדול שאנחנו מבצעים, אז מה שצריך לעשות זה לנשום עמוק, לשאול מה שצריך, ולפתור מיד אחרי זה הרבה מאוד שאלות שמופיעות בהמשך. כי למרות שכן היה חשוב לי לפתור לפחות שאלה אחת מעצבנת, כפי שראינו לדעתי, לאורך חלק מהמפגש הזה לפחות, לא כולו, יש גם שאלות שהן פשוטות, שהמשקל שלהן גבוה, כפי שאתם תראו גם בשאלות הבאות, שאני אדאג לארגן לכם פתרון מלא, עבור מה שלא הספקנו לפתור היום.
ועוד שאלה שנייה לגבי שאלה 11, זה בעצם ששר, רשמת בשורה האחרונה, לא, שורה אחרונה, בתשובה, בבקשה. בפתרון, כן, שבסך הכל הצריכה הפרטית במשק גדלה, אבל אם לקחתי מהעשירים ובתכלס הם מוציאים יותר, כאילו אני מבינה שזה כאילו לא מזיז להם, אבל בתכלס אם אתה לוקח מהעשירים, נגיד בהנחה שאין הרבה עשירים ושיש יותר עניים, אז כאילו הם צורכים יותר, לא? לא, כאילו כי הצריכה את לא של לוקחת העשירים היא מהם. יותר משמעותית משל העניים, כן, אז אבל כאילו את לא לא לוקחת מצליח מהם את להבין. כל הכסף. את לוקחת מהם חלק מהכסף ומעבירה לעניים. ובהגדרה, בגלל שהעשירים נמצאים במקום יותר גבוה, שבו הכסף פחות חשוב להם במובן זה שהם משקיעים חלק גדול ממנו וצורכים חלק יותר קטן, כשאת נותנת את זה, את הכסף, לא את כל הכסף של העשירים, אלא חלק, למשפחות העניות, שכנתון, צורכות חלק גדול יותר מההכנסה שלהן, אז הם יבזבזו חלק גדול יותר מהכסף שהועבר אליהן ביחס למה שהעשירים צרכו, ולכן סך הצריכה תגדל. אוקיי, ואם לקחתי בעצם מהעשירים את אותו הכסף והעברתי אותם לעניים, אנחנו עדיין מדברים על אותה כמות של כסף. אז נכון. בעצם הצריכה לא אמורה להשתנות. הצריכה משתנה כי הנטייה השולית לצרוך של העניים היא יותר גדולה במקרה הזה. זה לא תמיד נכון, אבל במקרה הזה כן. ברגע שפונקציית הצריכה המצרפית היא בעלת נטייה שולית לצרוך שהולכת ופוחתת, זה אומר במילים אחרות שהעניים צורכים חלק גדול יותר מההכנסה בהשוואה לעשירים. ולכן, כשאני מעביר כסף, 1,000 שקלים מהעשירים לעניים, העשירים נניח צרכו 20% מהכסף הזה, העניים יצרכו 80% מהכסף הזה. אז בסך הכל, בתנאים האלה, סך הצריכה תגדל. אז בעצם אפשר לרשום את זה ככלל, שכאילו ברגע שאני מדברת על חלוקת הכנסות שוויונית, אז תמיד לצאת מנקודת הנחה שהעניים מבזבזים יותר כסף מהעשירים. שימי לב, ולכן כתבתי פה, אם בשאלה נתון במפורש שהנטייה השולית לצרוך הולכת ופוחתת, אז את מסיקה שזה מוריד בקטנה את העשירים ומגדיל בגדולה את העניים. אם לא היה כתוב את זה, אז ההנחה היסודית שלנו היא שהנטייה השולית לצרוך היא קבועה, ואז אותו כסף שהעשיר מבזבז, העני יבזבז עכשיו ואין פער. אבל כאן יש מקרה מיוחד, שמזה הכל התחיל, של נטייה שולית לצרוך שהיא לא קבועה, ולכן ההשפעה על העניים היא יותר חזקה, ומזה הכל התגלגל. חרדה, אבל אני לא אעכב את ההקלטה בגלל זה, אבל חרדה. לא, זו שאלה קצת יותר מורכבת, ואמרתי, אם יש חרדה, נושמים עמוק, הולכים לשאלות אחרות, יש לא מעט שאלות שיווי משקל ופער דיפלציוני ועניינים, מקבלים טיפה ביטחון, חוזרים לשאלה המורכבת להיאבק בה. וכמובן, במיוחד אם תהיה במקרה שאלה כזו, אז לפחות את הווריאציה הבסיסית הזו, אני מקווה שהצלחתי לפחות להגדיר את המתווה, בסדר? טוב. אנחנו צריכים להתכנס לסיום סיומת, ובכל מקרה השאלות הבאות בתור הן לא שאלות מאוד כבדות, ולכן להוסיף להן פתרון יהיה לא מאוד נורא. מה שאני חושב שאני הולך לעשות, דרך אגב, זה לקחת את השאלות האלה, לספק לכם פתרון מלא גם לשאלות הנוספות של שיווי משקל וכן הלאה, ולהוסיף עוד כמה שאלות לכאן על הסוגיות המתקדמות יותר שגם נדונו במפגשי החזרה, כשהמטרה היא שיהיה לכם פה סוג של מבחן יחסית מייצג, הוא מן הסתם לא חופף למבחן שלכם, אבל הוא קצת נותן לכם נגיעות מכל מיני היבטים, כמו שאמרת, שי, תן לנו דגשים, דברים נפוצים, סוגיות נוספות שאולי יכול להיות ערך מבחינת הסקה ומשמעויות, אז אני אשלים את זה בימים הקרובים ואני אשלח לכם הודעה כשזה יעודכן. בכל מקרה, מבחינת החלק המוקלט, אני חושב שאנחנו נעצור כאן. בוא נעשה, כן. אז תודה רבה לכם. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית פי כמה לנוכחים באולפן. אני מניח שעוד נהיה בקשר אחרי שתתחילו ללמוד. אל תשכחו שהדרך הנכונה, לדעתי, אני רוצה, אתם יודעים מה? אני אראה את זה, יש לי כמה דקות. רוצה שנייה אחת להראות את זה, אמרתי את זה בראשית דבריי, אבל שנייה אחת.
דף הבית, דסקטופ, בוא נלך לפה. קודם כל, בוא ניכנס למבוא למקרו כלכלה. אמרתי את זה קודם בעל פה, אבל מה אכפת לי, יש לי שתי דקות למי שהגיע עד פה. קודם כל יש כאן קובץ למפגש חזרה ללא פתרונות. אני תכף אעלה כבר עכשיו לייב, לא אכפת לי, את הקובץ עם פתרונות. רגע אחד, נלך לפה, הופה. זה לא עם פתרונות מלאים, כאילו חסרות לי שתי שאלות בסוף, אני עוד ארחיב את זה, אבל בינתיים. נעשה פה, הנה. שכפולי. ונעשה פה הגדרות, ואז אני אראה לכם מאיפה עוד ללמוד. דקה. קובץ, מפגש חזרה עם פתרונות, 5 באוגוסט, הרחבה נוספת בהמשך, אבל כרגע זה עם פתרונות שהספקנו לעשות. choose file, macro marathon file, זה שמור ב-1037, לדעתי זה מספיק, העלאת קובץ, יופי, זה אחד, שמור, מצוין, ומה שאמרתי גם בשיעורים שלי, תשימו לב טוב, לגבי שיווי משקל, מדיניות פיסקלית, כל העולם בלי שוק הכסף, אני קיימתי שיעור יהודי למילואים ניקיות, שהעליתי את ההקלטה שלו, זה לא חלק מההרצאות שלנו, אבל העליתי את ההקלטה שלו. אז מי שהבין פחות או יותר מה שעשינו במפגש הזה, ושואל שי, מה הלאה? לא עשינו שיווי משקל בחזרה ואני אבוד שם. אז יש כאן הקלטה מרוכזת מה-18 ביולי למילואים ניקיות היקרות שלנו, שסוקרת באופן מאוד מהיר, ויש מהיר, את כל מה שקשור לשיווי משקל, מדיניות פיסקלית, בלי שום כסף, חלק מאוד עיקרי ובצורה מאוד מרוכזת ויעילה ללמידה, אוקיי? אז מומלץ מאוד ללכת על ההכנה מפה, שוב למי שרוצה קצת רענון, בלי לצפות בכל ההקלטות או לקרוא את כל המחברת ולהתעייף, בסדר? מעבר לזה אני מזכיר שגם שיעור 11 וגם שיעור 12 היו חזרה לבחינה, בעיקר בנושא שיווי משקל, משולב והנושאים המורכבים. לבסוף, כפי שאמרתי גם קודם, מעבר למבחנים שכבר העליתי לאתר יחסית מזמן, העליתי תיקייה עם מבחנים נוספים שמופיעה כאן. זהו. אז עכשיו באמת אפשר לעצור את המפגש הזה, ואנחנו עוד נהיה בקשר. באמת נעשו מאמצים מאוד גדולים מצד כל הנוגעים בדבר, שתהיה לכם תחושת הישג ותחושה נעימה במבחן וכו', לא להילחץ מהמאה, לשאוף אליו, לא להילחץ ממנו, ואנחנו את המפגש הזה נעצור כאן. תודה רבה, peace out, take care. תודה שי. GD. תודה שי.